הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. דום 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 גם לך, דורון בנדור. אהלן, אהלן, דום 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 דום. צהריים טובים, תרים לך את המיקרופון של חנוך, תרים, יופי, מה שלומך? בסדר גמור, הרבה חדשות, חיפה, וואו. נגיד לכם קודם כל, לפני כל החדשות, ברוכים הבאים, שבת שלום, מהדורת יום שישי של הפאנל, אנחנו איתכם בשידור חי כאן ברדיו חיפה 107.5, גם באפליקציה, גם באתר, וכמובן שכמו תמיד גם בשידור פייסבוק לייב, בדף של הפאנל, אז מי שרוצה ככה לראות את בנדור בלוק המסוכס עם הכובע על הראש, מוזמן להיכנס ולצפות בנו, אנחנו בדף של הפאנל. בשעתיים הקרובות אנחנו נדבר איתכם על כל מה שקשור למכבי חיפה, פועל חיפה, נתכונן למשחקים של החיפאיות, כאשר יש לנו כבר מחר שני משחקים, גם הפועל חיפה משחקת עם סכנין. איזה לחץ בפועל חיפה? מכבי חיפה מארחת בביתה את קריית שמונה. אנחנו גם נשדר את המשחק הזה שמתחיל בשעה 9 ואנחנו נהיה בשידור חי מחל מהשעה 7:30. נורא מאוחר 9 בערב לגביע הטוטו, למה לא מוקדם יותר לתת לכל הילדים לבוא למשפחות, אבל זה כבר נושא בפני עצמו. ביקשת שנפתח את השעה עם שיר מסוים, נכון? כן, לגמרי. כי אתה אומר שהפעם זה סופי. זהו, זה. ואין מנוס, נכון? אין דרך חזרה. אוקיי, האמת שכבר שבוע שעבר אתה פה מחוזת שירים שנפתח כמעט רבע שעה מהאייטם. אבל אם אתה אומר שעכשיו זה סופי, חתום, נעול, סגור, חתום זה הכל פורמלי, אבל אתה יודע, אבל זהו. נפרדנו כאן, הייתה דממה. אז דממה אין בכלל, דורון. ויש הרבה מה לומר. דממה בכפר גלים הייתה היום, כן. אלירן אתר לא היה גם היום באימון, טוען לווירוס. אתמול הוא הרים טלפון והודיע, אני חולה. כולם כבר מבינים שהסיפור גמור עם אלירן אתר. אלירן אתר, על פי כל הערכות המסתמנות, מסיים את דרכו כמובן במכבי חיפה. הוא גם לא הגיע היום כמובן, יש עכשיו את המפגש עם יצי היעלום, ממש ממש ברגעים אלה, אז הסיפור בעצם גמור. כן, הוא יעבור למכבי תל אביב, מאור בוזגלו יחתום במכבי חיפה, אולי יהיה איזה עסקה עם אווירי כאן, אבל אפשר לשמוע את השיר ולהבין שהסגה הזאת הולכת ומסתיימת. רגע, אז נימר בסוף לא מגיע. לא, אנחנו נסתפק, מכבי חיפה תסתפק, אני חושב, גם בקאיו מצד שמאל, זה המחליף שלו, ובהחלט איך שהוא הוריד עכשיו כמה קילוגרמים ונראה טוב, אז אנחנו נראה את קאיו גם חוזר לסגל. מחר הוא יהיה בסגל? כן, להערכתי כן, להערכתי כן, ובהחלט יתחילו להכניס תמרונים. אז עוד מעט נדבר על קאיו, נדבר על ההכנות למשחק מחר, נדבר גם על ההפסד של הפועל חיפה, ההפסד שהפתיע אותי מאוד, לא נורא, לא נורא. לא, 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 לא אהבתי, לא אהבתי הרבה דברים שם. אבל כמה דברים שם שבאמת לא אהבנו. חילופים תמוהים של ניר קלינגר. ואני אומר, אם ניר קלינגר לא יתעורר בחילופים, יכול להיות שהתפקיד שלו מנהל מקצועי. אז בהמשך, כבר אתה קובע חורץ גורלות של ניר קלינגר, כבר. כן, כן, מאמן נמדד אצלי גם בחילופים. אבל דורון, משחק ראשון, זה אימונים, הוא בודק, הוא מנסה. כן, אבל אנחנו מכירים את ההיסטוריה של ניר קלינגר כמאמן בשנים האחרונות. לא הצליח, הפעם כי יואב כץ לחץ. אבל אתה לא יכול על פעם אחת כבר... לא על פעם אחת, אני אומר על הרזומה שהיה לו. עוד לפני שהגיע לפרק. טוב, אנחנו רק נגיד שאנחנו איתכם כל הזמן גם בוואטסאפ שלנו, 0526-250-250, אפשר לסמס ונעלה אתכם לשידור בהמשך השעה, כבר בהמשך השעה הזו. עוד מעט נספר לכם גם על עניין החידה לשישי שיש לנו. אנחנו בדרך כלל פותחים את התוכנית עם הטוב, הרע ולא נורא. אבל, בגלל שאנחנו היום מאוד מצומצמים כרגע, ואינו פה את הקדר המלא, וגם כי יש נושא שהוא בוער לפני כל טוב, רע ולא נורא, אני רק רוצה לומר שהלא נורא שלי זה שאתה עוזב. או אפילו שזה טוב. אבל את זה נעשה עכשיו באופן מורחב, ביחד עם פרשן הפאנל איציק אהרונוביץ', אהלן יצחק, שבת שלום. שבת שלום, משפט על הפועל חיפה, אחד, אני בדרך כלל לא אומר, ניר קלינגר, פרוז'קטור אדום וגדול, ועל מה? שלושה בלמים, אוקיי, הוא הודיע לי בתקשורת, שהמשחק ראש הולך ומשתפר ויהיה טוב. שתיים, לא יכול להיות שעל הקרקע פס עומק מרחוק עובר בין שלושה בלמים ושוער. אין דברים כאלה. נגד אקו, נגד מי?
איציק, וראית יותר מזה את החילופים התמוהים שהוא ביצע? לא, לא הייתי במשחק. וואי, איציק, תקשיב, הם היו חושך חצי ראשון, חצי שני. נגיע לזה, נגיע לפועל חיפה. איציק, גם אתה תוכל לאבד דעתך על הפועל חיפה, אל תדאג, אני תמיד שמח לשמוע משהו שלך להגיד על הפועל חיפה, אבל בואו נתרכז במכבי חיפה. אני רוצה לצאת לקו גם מאזין קבוע של הפאנל. אין לי ספק שיום אחד הוא גם יהיה פרשן, כי הוא יודע לנתח דברים בצורה מאוד יפה. אלן אורי, אילין. אהלן. מה שלומך? בסדר. זה שהיה איתנו בגנט, לא? היה איתנו גם... יפה, אורון. אוי, מה העניינים? כמה שנים. אתה מבין, מאז לא ראינו חיר במכבי. אורי זה אוהד מסור של מכבי חיפה כבר הרבה שנים, המשפחה יש הרבה מנויים, הוא באופן אישי יושב ביציע הזהב, לא מכבי שום משחק. ואני העליתי אותו לשידור עכשיו, כי באמת חיפשתי מבין הפרשנים של הפאנל, מישהו שיהיה נגד העזיבה של אלירן עטר, ולא מצאתי, כי כל מי שככה קצת מקורב, יודע, שומע, מבין מה קורה מאחורי הקלעים, בעד העזיבה שלו. אומר שזה טוב למכבי חיפה. לא מצאתי, כי כולם חושבים שזה טוב. לא, כי כולכם הייתם בורגנים, כבר איבדתם את ה... אתם אומנם אוהדים מכבי חיפה, אבל קצת איבדתם את השאר. טוב, תכף נראה, תכף נראה. זה לא רק לאהוד את מכבי חיפה, זה גם לא לאהוב חלק מהסביבה שלה. טוב, אז תכף נשמע גם את דעתך, אבל אני רוצה לפתוח ברשותך, נעשה פה כבוד למבוגרים בינינו. ואיציק אהרונוביץ' כתב השבוע פוסט בפייסבוק, מאוד מאוד גדול ומורחב, למה אלירן עטר לא טוב למכבי חיפה, למה טוב שלירן עטר עוזב את מכבי חיפה, וגם לא מבין את כל האוהדים שיוצאים לעצומות ומלחמות, ואם עטר עוזב, אני מחזיר את המנוי, וכל הדברים האלה, ואומר, חבר'ה, מה קרה לכם? לירן עטר זה לא סמל של מכבי חיפה, יניב קטן הוא סמל, לא לירן עטר, איזה סמל הופך להיות? גם במכבי חיפה. איציק, בוא תסביר את זה, בבקשה. קודם כל, לירן עטר הוא שנתיים אחרי ציפור. אני חושב שהוא כדורגלן overrated. עושים ממנו יותר גדול משהו, למרות שמבחינת כישרון ברגליים הוא נחשב לשחקן מאוד מאוד מיוחד, אבל הוא לא מביא את זה לידי ביטוי. בואו נלך לקריירה שלו טיפ-טיפה אחורה. הוא הגיע מבני יהודה, כולם זוכים לו את המספרת הנהדרת שהתמודד על שער השנה באירופה ובעולם, שהוא הגיע, ישב עם מסי ועם רונלדו ועם החליפה היפה הזו, זוכרים את זה, זוכרים את הדברים הלא טובים שקרו שם סביבו בבני יהודה, וזוכרים את ההגעה שלו למכבי תל אביב, בעונה הראשונה של ג'ורדי קרויף, עם בנותו 24 שערים, הוא השכיל להפקיע, וכתוצאה מכך עבר לרייס לשנתיים וחצי, לא פגע בכדור, לא היה פקטור שם, לא התלבש בכלל, לא ספרו אותו, לא ראו במטר, הגיע למכבי חיפה בכל תרועה גדולה, ועוזב בכל חלושה, סלחו לי על הקלישה הזו. אבל אני מסתכל עליו, ואני שואל את עצמי, רבותיי, מה השחקן הזה תרם למכבי חיפה? הוא לא תרם כלום יחסית לשכר שלו? דרך, אם מי היה עובד כזה, שהיה בא עם רעש כזה גדול, לנהל לי את העסקים שלי, מזמן כבר הייתי מעיף אותו מהעסק שלי. הרי מבחינה, מה הוא אומר? הוא מכר מינויים בגללו, האוהדים קונים מינויים, האוהדים קונים בגלל הסמל של מכבי חיפה מינויים, האוהדים קונים בגלל התרבות של הכדורגל שסמי עופר יצר פה, הוא לא עשה פה כלום, הוא הפקיע גולים נגד אשקלון, הוא הפקיע גולים בפנדלים, ומאני טיים תמיד נעלם. חברים, עם כל הכבוד, בצפיפות לא מסוגל לשחק, 9 לא מסוגל לשחק, בחדר הלבשה לא מתנהג הכי טוב בעולם, רוני לוי סגר לו את הלוקר, רוני לוי שלח אותו הביתה, רוני לוי לא רצה אותו, ינקלה ידע שרוני לוי לא רצה אותו, ינקלה עמד עם שתי רגליים אחוריות, והשאיר אותו, והיום ינקלה מכה. אוקיי, איציק, שנייה אחת. ינקלה מכה על חטא היום, כי הוא לא רוצה לראות אותו. שנייה אחת. אורי. כן. מבחינתך, אלירן עטר הוא סמל של מכבי חיפה שעכשיו עוזב, איזה טרגדיה שהוא עוזב את מכבי חיפה? סמל? אלירן עטר הוא לא סמל של מכבי חיפה, וזו אכן טרגדיה שהוא עוזב את מכבי חיפה. למה זו טרגדיה? אתה יכול להסביר לי למה יש את כל העצומות האלה, ולמה אני שומע עודים אומרים שאם הוא יעזוב, הם יחזירו את המנוי, מה קרה? מה, קצת פרופורציה, זה אלירן עטר. אחד, אלירן עטר הוא אכן שחקן שבגללו עושים מינויים. אני לא מסכים עם איציק בדבר הזה, אני מסכים איתו. על הצד המקצועי אני מסכים איתו בהכל, חוץ מזה שאלירן עטר השחקן עם הכי הרבה מספרים, מה לעשות, פנדלים ואשקלון, זה גם חלק מהעניין, זה גם חלק מהליגה פה, אבל אני מסכים עם איציק על הצד המקצועי. אבל אלירן עטר באמת שחקן שעושים בשבילו מינויים. ואנשים, בוא נגיד שאנשים מדברים על ביטול מינויים, אם היית עכשיו קורא שאלירן עטר עובר למריבור, לא היית שומע על ביטולי מינויים, או אם היית שומע שאלירן עטר עכשיו עובר להפועל באר שבע, גם ניח.
אז האגו מדבר פה. רק בגלל שהוא יעבור למכבי תל אביב, זה מה שגורם. האגו, הקנאות, יצר הסינה, סליחה, לא קנאות, לא קנאות, יצר הסינה. אנחנו רוצים את טובת כולם, ואם אנחנו מסתכלים את טובת כולם, אז גם אתר, טובתו היא ללכת למכבי תל אביב, ואם אנחנו הולכים למכבי חיפה, מכבי חיפה צריכה להתרענן, ועם כל הכבוד לאתר, לוותר עליו ולא לעשות פה קונצים, יש פה הרבה כסף שאפשר להרוויח עליו, כי שנה הבאה גם הוא גם ככה מסיים חוזה, כולם יהיו מרוצים. הוא לא מסיים, יש לו עוד שנתיים. לא, יש לו השנה ושנה, שנה הזאת ועוד שנה כאילו. כן, זה שנתיים. בסדר, בקיצור, בוא, בגדול אנחנו מבינים שהעסקה הזאת טובה לכולם, והכל בסדר ולא קרה כלום. אני לא מבין את האוהדים האלה. מה עם הדוחיסטים? בא כדורגלן שקוראים לו אלירן עטר, הולך לגיא לוזון, אומר לו, אדוני, לא רוצה להיות פה, גמרנו, מה? על מה אתם מדברים, מה אתם נקיקים למתחת שלכם? אורי, בבקשה, רגע, איציק, שמענו, כן, איתו, כן, אורי. אתה גם צודק בזה. אז אם הוא צודק ואני הוא צודק, אז מה? לא צריך להשאיר שחקנים בכוח, זה נכון. אבל יש, אלירן עטר הוא לא השחקן הראשון ולא השחקן האחרון שלא רוצה להישאר במכבי חיפה. אז הוא גם לא האחרון שצריך להשאיר בכוח. רגע, אורי. אם אני מבין נכון, אתה בעצם אומר, אני מבין את כל מה שאתם אומרים, גם מקצועית, גם התנהגותית, הוא לא רוצה להיות פה שלא יהיה פה. הוא לא אבל, שמח פה, אבל, מה? אבל אומר אורי, תעשו הכל, אבל אל תעבירו למכבי תל אביב. תנו אותו בחינם לביתר, נכון? אבל אף אחד לא ייתן זה מה שאתה אומר, יורו. נכון? אני לא, אני אומר שמבחינת עדי מכבי חיפה וגם מבחינתי, לראות את אלי רנטר במכבי תל אביב, ואם למישהו יש ספק שהוא לא יצליח שם, ואתה יודע מה, אני אלך אפילו על שבריר הסיכוי שהוא יצליח שם. זה לא מקצועי. היריבה הצנועה ביותר של מכבי חיפה, ואולי היריבה של מכבי חיפה לעונה הקרובה על איזשהו תואר או אליפות, מכבי חיפה לא צריך לשחרר את אלירן עטר. איזה תואר? רגע, תגידו לי, מה? דרמוס לא הגיע ממכבי תל אביב, אין את הדברים האלה בכדורגל. בדיוק. ברור שיש. לא עבר השחקן הסרפי מצ'לסי, הקשר האחורי שחררתי את שמו ליונייטד. איציק, הוא בא ממכבי... אורי, אני רוצה רגע שאלה, אורי. בא ממכבי תל אביב. חבר'ה, אני רוצה ברשותכם שאלה אליך, אורי. תנסה לשמוע אותה ולענות לי בצורה שקולה אחרי שאתה באמת מאזין ומקשיב, ואל תהיה אטום שנייה אחת בדעותיך, בסדר? קדימה. אני מציב בפניך מראה. אלירן, אתה עוזב. וכן, יכול מאוד להיות שכשהוא במכבי תל אביב, הוא יפרח, יהיה מלך השערים שאני מפקיע, 14 שערים, וכולנו מסכימים על כך. אבל, מצד שני, אם הוא עוזב את מכבי חיפה, חדר הלבשה יהיה בריא יותר, שמח יותר, שחקנים מעידים שמתנו מעצמם 20% יותר ממה שמתנים עכשיו, כי הנוכחות שלו מפריעה להם, ואם הוא יישאר, אז הדברים האלה לא יקרו. חדר הלבשה יהיה מפולג, ויהיה מסוכסך, ואווירה לא טובה. מה אתה מעדיף? למה אתה לא מסתכל על עצמך במקום להסתכל על מכבי תל אביב? ולמה להיות אגואיסט לעצמך ולא לחשוב גם לטובת השחקן? השחקן לא שמח במכבי חיפה. הוא לא רוצה להיות פה. מה אתה רוצה? בכוח? למה אתה חשוב על טובת השחקן? אני אחשוב על טובת כולם. זה טוב גם... אז אתה רק חושב על עצמך. אז אני חושב לטובת גם מכבי חיפה וגם לטובתו. הוא לא צריך להיות פה חמישה סימני קריאה. כי מצד אחד לא טוב לו פה, וטוב, ויהיה לנו... מה יהיה לו טוב? יהיה אותו לא טוב בתל אביב? שיהיה לו טוב. אבל מכבי חיפה, לא אלמן ישראל, עם כל הכבוד, אתר בא ממכבי, גם היה במכבי תל אביב לפני כן. אז מה קרה? אז הוא יחזור למכבי תל אביב. והוא גם היה בצרפת לפני כן. אז בסדר, אז למה אתה... מה בכוח? מה אוחזים? הוויכוח הוא שלא סתם ולא בכדי, מכבי חיפה ומכבי תל אביב לא מצליחים למכור אחת לשנייה שחקנים. המועדונים האלה לא צריכים לשבת לשולחן משא ומתן. אני רוצה רק להעביר עוד נקודה אחת ברשותך, דולב. מה שהכי מעציב אותי בכל הסיפור הזה, וזה נכון, אני לא מעוניין להיכנס לכיס של ינקלה שחר ומה הוא הולך להרוויח או לא להרוויח מהעסקה הזו, אבל אם בסופו של דבר מהעסקה הזו גם יגיעו לכאן שחקנים ממכבי תל אביב, שחקנים שלא נספרים אפילו במכבי תל אביב, כמו אבי ריקן... אבי ריקן הוא אופציה לא רעה לסגור כל מיני פינות. אז אני אומר עוד פעם, אתה נותן להם שחקן שאתם יכולים להתווכח עד מחר, זה שחקן עם המספרים הכי גדולים במכבי חיפה בשלוש שנים, הוא שחקן הרכב, ואתה מקבל שחקן שהם... אגב, אפרופו הרכב, איציק, כמה פעמים השנה אלירן עטר שיחק, היה פצוע, לא שיחק, מתוך עונה שלמה? כי מה זה יראה אותו בכלל? דרך אגב, דולב, רק שתבינו, הלוואי ואבי ריקן יבוא. מישהו אומר שהוא לא, הוא לא טוב, אין לו מושג מה שהוא מקבל. ברור, נכון, איציק. אגב, ופעמיים, השם שלו כבר על פעמיים, רצו אותו וכו'. איציק, אתה צודק. ויותר טוב משבעה שחקנים בתוך... והוא גם ממלא, הוא יכול להיות... הוא לא רוצה לפגן שמאלי. לא משנה, הוא יכול להיות קשר מצד שמאל, איציק, הוא יכול גם... מה קרה לכם? רגע, אתה יכול לשחרר את קגל מחר ולשאיר את עומרי בן ארוש כאופציה לבלם. אתה יכול לעשות הרבה דברים... אבי ריקן, שחקן תחום מכבי חיפה, זה שאתה אומר. למה לא? ועוד איך שכן, אורי, אני מתפלא עליך, אני אומר לך אמיתי. גם אני מתפלא עליך, אורי. או שאתה באמת חושב את טובת המועדון, או שאתה חושב את טובת האגואיסטיות של עצמכם. אין דבר כזה. אתה לא טוב למכבי חיפה. לא טוב לו להיות במכבי חיפה. שילך ויפרח. למה לא? בוא, אנחנו רוצים גם לטוב
לטובתו, וגם לטובת מכבי. אתה אפילו, אתה דורון, אתה הולך רחוק מדי. ילך ויפרח, טוב שיפרח. שישמח שם, אין בעיה. ישמח, לא ישמח, יהיה עצוב, זה כבר עניין שלו. למכבי חיפה הוא לא טוב. נכון, עד עכשיו מה הפרקנו, מה בכל? כן, אורי, בבקשה. התחלת את השיחה בזה שניסית למצוא מישהו שיסביר לך, ולא הצלחת למצוא. אני ניסיתי להסביר לך מה 90% מהאוהדים של מכבי. לא, איזה 90%? מאיפה אתה מביא את זה? אורי, אורי, כמה אנשים כבר חתמו לעצומה הטיפשית הזאת שלך להשאיר את הלירה לאחר? ראיתי את כל האוהדים שהגיעו. דולב, אתה מסכים איתי שאתה נמצא בתוך קבוצה של 18 אוהדים? כן, מעניין למה לא הגעתם לאימון. למה לא הגעתם שלשום לאימון ובאתם ועודדתם ותמכתם? איפה התמיכה? דורון, שקורה משהו, שגם האנרגיות של אתר לא בדיוק פה, הוא מבינים שהוא לא משתגע להיות פה, כי שנה שעברה, כשהוא רצה להיות פה, אז הוא גם יצא בהודעה. השנה זה לא קורה, אנשים לא מטומטמים, מכבי חיפה זה לא, עם כל הכבוד, זה לא ברירת מחדל של אף אחד. מי שלא רוצה, תודה רבה, להתראות קדימה. מה העניין? מה כל כך קשה להבין? רק בגלל שהוא... דולב, אני רוצה להגיד משהו שקשור להודים ולאנקל שחר, אני לא מתפתק כמעט בחיים, אני לא מדבר חיובי, אליאנקלה, תמיד אני הולך ראש בראש, ואני לא אתבש להיכנס בו, אבל במצב הזה של אירן עשר, אני פונה לאוזים, ואני אומר להם, תראו, אם אתם תלכו ותעשו הפגנות, אתם תעשו עצומות נגד יענקל'ה שחר, אני אומר לכם, בספורטיביות, תבחן בראשכם. איציק, הם לא יעשו! איציק, הם לא יעשו! רגע, כי פה יענקל'ה שחר, ייפגע הכי הרבה בעולם. אני לא מדבר, אני לא בא ללקט ליאנקל'ה, כי אתם מבינים שאני לא כזה. אבל פה זה דבר מאוד רגיש, אני אומר לכם, ואני יודע מה שאני אומר. איציק, הם לא יעשו. איציק. הוא הכל בירבון מוגבל, ותחשבו רק על מכבי חיפה. הוא בא לפה, היה פה פרטי שנתיים וחצי, לקח פוכפה של כסף, לא תרם כלום. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אורי, בוא, אתה בן אדם באמת רציונלי לחיים. לא, להגיד 90%, אורי, איפה הבאת 90%? לא, 90%, אולי 10% או 20%. זה ההפך מה שאתה אומר. אורי, אתה יודע מה? ראיתי 2,000 מועדים. מקודם דיברנו בסיסמה, שחקן שלא רוצה להיות פה, אתה רוצה שהוא בכוח, במקום שילך, ולהיות שמח שהוא הולך. אני אגיד לך את זה אחרת, אוקיי? אני מביא לך שתי דוגמאות שקשורות נטו בחיבור לאוהדים. אתה יודע מה? 3 דוגמאות. ארבע דוגמאות, ואז תענה לי, בסדר? דוגמה ראשונה, אני הולך איתך אחורה, לסוף עונה שעברה, אחרי השחייה בגביע, סמי עופר, חגיגות, כל השחקנים על הבמה, במקרה הייתי על הבמה, הנחיתי את האירוע, השחקן הראשון, אחרי הסיבניון שלא רוצה להיות שם, וחיכה כבר לרדת מהבמה, ואמר אפילו לשחקנים, יאללה, מתי כבר, מכאן? זה לירן עטר. האוהדים באים לחגוג ולשמוח גביע אחרי כל כך הרבה שנים, והסמל שלך רק מחכה כבר להזדיין משם. במילים האלה. לא, הכוכב שלך, הכוכב הנערד שלך, שאתה לא מוכן ש... לא, הכוכב שלך, 90% מהקהל רוצה שישאר. רק חיכה לרגע שהקבוצה כבר תרד מהבמה, אותה הקבוצה שבה לחגוג עם האוהדים. אחד, שתיים, רגע, תן לי לסיים. שתיים, אותו שחקן שבמשחק באקו האחרון, גביע הטוטו, מחזור ראשון, 2,500 אוהדים מגיעים לחגוג עם הקבוצה, את החזרה לליגה, והקהל קורא להם כל הקבוצה לבוא לפה. האחרון שמגיע אחרי שהוא מסתכל, כן לבוא, לא לבוא, ואני רואה את זה באמת השידור למעלה, כן לבוא, לא לבוא, זה הוא, והוא ככה מסתרך מאחורים, מסתרך מאחורים בעדינות, כדי שלא יגידו שהוא לא בא, אבל הוא בא, האחרון שבא, ומאחורי כולם מתחבא מאחוריהם, ועושה כאילו ככה תודה על זה. הוא מבין שהוא הולך. שם גולים, מסתכל על הרצפה בכלל לא בא לחגוג עם הקהל, הקהל מבחינתו לא קיים. ואחרון חביב, כאן בגרנד קניון, אירוע שקעת החולצה שהאירוע... זה היה עשי, אני רואה. היה אירוע... מי שהיה פה ראה את האמת. אירוע מדהים, ולא צריך אף אחד, כי יש זוג עיניים שרואות וזוג אוזניים ששומעות. הקהל, ילדים בני 15 ו-17 ו-18, שקוראים לו אלירן תישאר, תישאר, ואלירן לא זה בחיפה, אפילו לא הודע להם, שם לפניו את דמרי ובריק כשומרי הראש שלו. לא, לא בריק, שי בן דוד. שי בן דוד, סליחה. שם את שניהם מלפניו כשומרים ראש, כדי שיהיה לו מין גדר הפרדה בינו לבין הקהל, כדי שלא צריך להודות להם. זו בושה וחרפה. ילדים בני 17 באו בשביל למחוא לו כפיים ולהצטלם איתו, והוא בכלל לא שם עליהם. אז כזה שחקן אתה רוצה להשאיר פה במכבי חיפה? לא, טוב לו פה, הוא לא רוצה להיות פה, למה להיות מניאק, תשחרר אותו, הוא לא רוצה. אגב, מכבי לא עומדים בדרכו, מה אתה רוצה? מכבי חיפה בסדר גמור. גם הוא בסדר גמור, אבל. גמור! אתה יודע למה אלירן בסדר גמור? כי הוא לא מקנית, הוא לא עושה דווקא. אלירן לדעתי, חבר'ה. הוא לא השם שהקהל שר לו, הוא לא השם. אנחנו לא רוצים לעשות עוול פה לאלירן חלילה, ושזה יצטייר ככה. אנחנו, אלירן בחור מקסים, בחור נפלא, אבל אלירן עם כל הכבוד, אם היה רוצה להישאר במכבי חיפה. היה מוציא הודעה מזמן. היה מגיע אתמול לאימון ולא אומר וירוס. עם כל הכבוד, היה מגיע בכלל לסמי עופר. שאתה וכל העובדים. מה, אתה רוצה אותו בכוח?
כוח. אתה וכל האוהדים שקוראים לו להישאר, אתם עושים לו עוול. בטח שאתם עושים לו עוול. אנחנו אוהבים את אלירן, ורוצים שיצליח, ומצידי שיצליח מכבי תל אביב, בבאר שבע, איפה שלא יהיה. חבר'ה, יש פה גם בן אדם. בן אדם שרוצה לצמוח, והוא לא שמח פה, מה לעשות? אין לו, זה לא ה-DNA, מה לעשות? אז מה, בכוח? בוא ניתן לאורי להשלים. הבטחתי לאורי שניתן לו לשמוע את קולות. בבקשה, אורי. דבר ראשון, לפני הכל דולב, בוא תעלה אצלך בעמוד פייסבוק סקר ותראה אם זה 80-90% ואני מתערב איתך על ארוחה. זה בסדר, אבל עדיין. בשביל הספורט קיבלת, יאללה. עכשיו נמשיך. עכשיו נמשיך. חבר'ה, מה זה שוק בשר? אלי רנת הרי יש לו חוזה לשנה וחצי. שנה שעברה יריך חוזה לעוד שנה. זה היסטוריה, סתם קשיב. מהרגע שהוא הגיע, אתם אומרים שהוא לא רצה להיות פה. למה אף אחד לא אמר שהוא לא רצה מהרגע. לא, אנחנו רק אומרים. אומרים שהסטטיסט... דולב נתן דוגמה משנה שעברה, שנה שעברה. הוא שמח במכבי חיפה? אתה רואה שמחת חיים? אני לא חושב שהוא שמח. אז גמרנו, די, לא רוצה שבן אדם שהוא לא שמח. אני רוצה שיהיה לו טוב. אוקיי. בואו, תקשיבו לרגע. אני לא חושב שהוא שמח במכבי חיפה. אני לא חושב שהוא צריך להישאר במכבי חיפה. אבל אני חושב שבין זה לבין להעביר אותו למכבי תל אביב בשביל לעשות טוב לשחקן, אני חושב שאתם טועים. מה אני אעשה? חושב שיש עוד 1,500 קבוצות בעולם. יש עוד 1,500 קבוצות בעולם שיכולות לשמוח לקלוט את... אף אחד לא משלם עליו מיליון יורו, אני מצטער מאוד, אין מה לעשות. אין בעיה. זהו, אז מה, אז... אני לא יכול להיכנס... אני רוצה את טובתו של אלירן עטר. אלירן עטר לא שמח, אתה רואה את זה, ואם יהיה לו טוב, לא משנה עם מכבי תל אביב. שיהיה לו לבריאות. שיהיה לו לבריאות. וככה צריך להסתכל על זה, ולא להיות אגואיסט. כן, רק אני רוצה להודות לאורי, כי אנחנו צריכים את הקו כבר למאזן הבא, אז אורי אילין. הוא בן אדם טוב, מה איתו? מה העניין? אלירן בן אדם זר. גם אורי. תן לו שיהיה טוב, לא אורי בטוח. אבל תן לו שיהיה טוב, לא בכוח. אורי, הנציג של קבוצת הירוקים בוואטסאפ. מה, בכוח להשאיר אותו? נכון? אני אומר את זה נכון, אורי? אתה אומר את זה מדהים. אתה נציג או מנהל או יושב ראש? מה הטייטל? אתה נשיא הקבוצה. אני סגן נשיא. תודה רבה, אורי אילין. נתראה באירופה שנה הבאה בעזרת השם. אמן ואמן, אוקיי, כן, בבקשה, איציק, בוא תשלים. אני רוצה, אני אומר, אני משתגע מהאילין הזה, זה אילין ממשפחת טייס ואילין שהייתה פעם בעבר עם החברות מכוניות וכאלה, זה אותו אילין, ממשפחה זו? לא חושב, לא, הוא בתחום אחר. כי כאן הם היו עדי מכבי בשנות ה-60, ולא, טוב, אוקיי. אולי, אולי, אבל... יכול להיות שאתה צודק, איציק. לא, הוא ספציפי, אולי משפחה שנייה רחוקה, שנייה, מעגל נוסף, אבל... כן, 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 אותה משפחה, אותה משפחה. אותה משפחה, איציק, אותה. אוקיי, תקשיב. אני לא מבין למה אילין הזה מתעקש, מה אכפת לו שעבור למנצ'סטר, אולי את מכבי תל אביב, מה זה משנה, מה אכפת לו? מבחינתם רק לא מכבי תל אביב, זה מה שמניע אותם, זה מה שמניע אותם. זה ראייה לא נכונה, אני לא אוהב את זה. דולב, סליחה, מי הוא ומי האוהדים האלה בכלל, אל תעביר אותו למכבי תל אביב, השנואה שלנו, של מכבי חיפה, מה זה ביזנס, זה כסף בכלל המועדון, מה הם מוצאים כסף לשחקנים? אנשים פה הוציאו פה מיליארדים ב-30 שנים האחרונות. איציק, תישאר איתנו, יש לנו מלכב עוד מאזין בשם ליאור שלום, שהוא כבר באמת, אני חייב לציין שבשבועיים האחרונים עקבים מאוד איתי בפייסבוק, ומנסה ורוצה לעוד לשידור, והגיע אליי לפייסבוק האישי, והבטחתי לו שאנחנו, אף על פי שהוא ככה היה תור ארוך, עשינו פה קומבינה, והקפצנו אותו קדימה בתור, וזה למה? כי הוא עצבן אותי. אהלן ליאור, צהריים טובים. קודם כל שלום לכולם. אהלן. אתה יודע למה הצבנת אותי, נכון? קודם כל. דורון. למה? מה חשוב שאתה תשתף בצערך? תודה רבה, אני מודה לך. אני פשוט ה-SMS, תודה. גם אני רציתי קודם כל במילה. רגע, אני רק אסביר ככה, כמובן עם טיפה של הומור, למה הזמנת אותי, כי שבוע שעבר כשהוא לא עלה, הוא מאוד תומך באלירן עטר, והוא טוען שאנחנו עושים פה קמפיין כבר חודשים. גם אני אוהב את אלירן. שנייה, רק תן לי להשלים. הוא טוען ליאור שאנחנו עושים קמפיין נגד אלירן עטר. חלילה. כתבתי לו בפייסבוק שאין שום קמפיין, הוא אומר מדעתנו האישית, ועובדה שהדעה פה הרווחת היא גם רוב, ואז הוא רשם בתגובות של פייסבוק לייב שלנו, שלא עלינו אנחנו מפחדים. אז אמרתי לו, מה מפחדים? יש עוד אוהדים, יש תור, אבל אתה יודע מה? בוא תראה שאנחנו לא מפחדים, אתה עולה לשידור בשבוע הראשון, ונשמע מה יש לך להגיד, הבמה פתוחה, אנחנו לא מפחדים מאף אחד, כל תגובה היא לגיטימית, כל אוהד הוא לגיטימי, אז הנה ליאור איתנו, בבקשה. קודם כל אני רוצה רק 20 שניות לתקן את העובדות שאיציק אהרונוביץ ציין. אלירן עטר היה ברם שנה וחצי, במכבי תל אביב הוא היה 3 שנים, הוא הבקיע 53 שערים, הוא הגיע שם שנתיים לפני קרויף, הוא לא נכשל שם. בבני יהודה הוא היה מלך השערים של הליגה, פעם אחת, וזה לא היה לו רק את המספרת. הוא שחקן מאוד מוכשר. זה בשבילך, אמרתי לך ברקע, כן, בבקשה. עכשיו הלאה, אני רוצה להגיד, אני אמרתי גם אצל גדי נס בתוכנית שבשבילי זה יום אבל. עכשיו אני אסביר לך למה בשבילי זה יום אבל. כן, אני אסביר לך למה. זה מחזיר אותי לילדות לשחרור של קלינגר. עכשיו אני אסביר לך למה, יום אבל ספורטיבי, חס וחלילה. אני אסביר לך למה. יש מישהו במכבי חיפה, גורם במערכת, לכאורה לדעתי, שמריל את ינקלה שחר על אלירן עטר. כי ינקלה שחר, שאנחנו מאוד אוהבים אותו,
בחיים לא היה משחרר את אלירן עטר למכבי תל אביב. אבל רגע, אבל אני חייב לעצור אותך, בא אלירן עטר בעצמו ואומר אני לא רוצה להיות כאן. אגב, שנה שעברה, ליאור, שנה שעברה בינואר היה מסע ומתן, אתה לא יכול להגיד שזה פתאום מתפתח, אבל ההצעה לא הייתה הצעה מספיק כבר. אז דברים השתנו בקיץ הזה. מה השתנה? גם אז שחר היה רצה לשחרר. יש לך פה קונספירציה שלא נכונה, ליאור. אני מצטער. חוץ מזה, שחר הוא בעל הדעה, בעל המאה, אז עם כל הכבוד, אין פה קונספירציה שהוא שמרעיל אותו. בא אלירן בעצמו בגוף ראשון ואמר שהוא לא רוצה. הוא פתח את זה מול גיא לוזון, לא אני. אם אני אדבר איתך עכשיו בעיד נדר איתך, אני גם יכול להוציא ממך מלא דברים. אנחנו יודעים שאלירן עטר הוא טיפוס טיפה יצרי, הוא לא טיפוס קל. הוא רגשן גם, נכון. הוא רגשן גם. יש לכל דבר יש קונוטציה, ובוא נגיד ככה ש... הובילו אותו להגיד את זה. אבל לא משתגעים להשאיר אותו, לא משתגעים להשאיר אותו פה, מה? הוא מרגיש את האנרגיות, אז מה, בכוח? אבל רגע, דורון, אתה ראית אלפי משחק הכדורגל. אתה ראית ביום שבת האחרון בגביעת אותו שחקן לא מבויה, ואני הייתי שחקן מחויה. הוא שחקן ענק, אני לא בא בטענות. תאובים, הכל. בואו, הוא שחקן ענק. שהוא על הדשא? אבל אין לו שמחת חיים פה, לא יודעים לעשות את זה פה, אז לא רוצים לעשות לו את זה, מה לעשות? הביאו את קאיו על המשבצת שלו. מה, אתה יודע כמוני? לא מאמין בזה. אותו אוהד שעולה, אני כבר יודע מי זה, כי הוא מסתנף איתי כבר שלושה שבועות חודש ימים, אני אחלה בן אדם, אני אומר, הוא כל הזמן, הוא שומר על אלירן לקח סבבה, לכיף, הוא מעריך את זה. אבל דבר על המשחק נגד סכנין, אתה צריך להתבייש לך, זה הקבוצה בלי חוץ סדרה, בלי כלום, עם מאמנים שיעשו ביציאה, בא נתן בגול ממטר בשער ריק, ממטר בשער ריק עם הראש. שהנכד שלי בין ארבע... איציק, זה לא מתאים לך, הוא עשה שם דווקא תנועה טוב מכי הפעם. איציק, גם זה צריך לעשות, גם שער ריק צריך להבטיח. דקה, תקשיב טוב, ונתן בו דקה 21 לא נגע בכדור בכלל. אוקיי, איציק, אני רוצה לשאול אותך שאלה. היה צריך להיות מורחק, כי מה שהוא עשה... נכון, איציק צודק, הוא היה צריך להיות מורחק. רגע, דור, תן לי שאלה. אל תעשה ממנו כזה גדול! רגע, איציק, אני רוצה לשאול כזה קטן! שמעת אותי, אדוני? מה? אתה שואל אותי כל יום עתיים ואני עונה לך. אופס, אז בוא אני אשאל אותך בשידור. יש לנו דקה לסיום חברים, כן ליאור, בבקשה. יאללה, בוא, רגע, סדר, סדר. מה המאמן כמו אברהם גרנט היה מוציא מאלירן עטר? יכול להיות שהרבה יותר, אבל זה מועדון פה, זה לא גם מאמן. זה לא קשור למאמן. הוא היה במכבי חיפה, אין ניהול מקצועי. אין מישהו שישב בסמי עופר ויגיד ליאנקלס ב... הלו, הלו, היה פה מנהל מקצועי. ליאור, היה פה קרלסן. לא, לא נפגע בו, לא היה פה מנהל מקצועי. היה פה קרלסן. רגע, חברים, רגע, רגע, שנייה, כולם רגע שקט? רגע, מילה אחת. אפשר ארבעה ביחד. אוקיי, קרלסן. בוא ניתן לי ליאור להשלים ואז תענה להשלים. לא, רק לפני שהוא ישלים. קרלסן לא להשלים. הוא היה פה, הוא לא היה מנהל מקצועי. הבן אדם שחק פוטבול מנג'ר הביא אותו לפה. ורוני לוי, לפני כן, גם רב איתו. מה? כמה תכף? רוני לוי גירש פה את מאור בוזג, לא סופר חמד, ועדן בן בסד, זה מליקסון, מה? זה למה אתה לא אומר? גם אלישה, גם אלישה לוי, צילבה הגדול שמשחק בפרדוגה לא רצה אותו. מי צילק מפה את מאור בוזג, לא? בסדר. ועדן בן בסד, ותומר חמד, ואת מאור מליקסון. אבל יש הבדל. וברדה גם. אבל שחקן אחד... אתה יודע כמה עימותים היו בין עטר לאנשי מכבי חיפה במהלך הזה? עם קרלסן, ועם זה... אתה יודע מה? בוא נגיד חרץ. אתה יודע בטח כמה דברים גם יש... אני פה באוטו, אני לא יכול. שלום, איך קוראים לו? ליאור, ליאור. ליאור, ליאור. תגידי, כמה הופעות לאתר יש בנבחרת? ארבע. אבל אתה יודע למה יש לו ארבע הופעות? כי היה לו מרכיב סימון, עזוב, לא ניכנס. מה, גם גוטמן סתם אמר לו החוצה? טוב. מה לא פר, זה עובדות. גוטמן אמר לו החוצה. רוני החוצה, קרלסן כמעט החוצה. אז מה? אבל... ליאור, זה לא סוד שיש בעיות התנהגויות, יש כנסות, יש הפרות משמעת, זה לא סוד. אז חלאס. אם לא היה לו בעיות התנהגויות, הוא משחק באירופה. אם. אבל אם. אז מה, אנחנו צריכים את הבעיות האלה? ואם לא היה לי קרס, אני צריך כדורגל. אתה יכול להסביר לי למה פעם אחד הוא לא יצא לתקשורת באיזה רעיון לתקשורת. אם לא היה לי אסתמה, הייתי חלוץ 9 נהדר. מה קשר? בואו, חבר'ה, אין פה את האנרגיות. ואם הוא לא שמח... אבל זה במכבי תל אביב הוא לא יצא לתקשורת, זה הבן אדם. לא, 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 הוא היה פעם אחד, הוא יצא לכל כלי התקשורת. פעם אחת הוא הצליין, הכריחו אותו. טוב, אנחנו צריכים להתקדם, חברים. אבל תן לו לשמוח, הוא רוצה לשמוח. במכבי תל אביב לשמח. אני לא אומר שלא, אני מדבר על מכבי חיפה כסימפטום. אבל מכבי חיפה הביאו את קאיו בצד שלו, בוזגלו בצד ימין, חלוץ מטרה, וזהו, יאללה, מתקדמים. מכבי חיפה הייתה שמחה מה נשאר פה, הוא לא רוצה, לא מחזיקים בכוח, זו האסטרטגיה שלהם. יש להם אסטרטגיה. אופיר, ליאור, אופיר, שלום. ותודה רבה. תקשיב, היום הכדורגל השתנה. היום המאמנים בכל העולם מסתכלים מה הכדורגלנים, כולל הכוכבים מסי ונימאר וכל מי שאתה רוצה, מה עושים שהכדור עובר לרגליים של יריב.
ברגע שרואים כדורגלנים שמזייפים שהכדור אצל היריב, וקאיו השמן ירוץ אחרי המגן. קאיו רזה, אל תפגע בקאיו, כי קאיו רזה. אתה צריך לראות את קאיו, תקשיב רגע, אני מאוד לא אוהב את כל הדברים האלה על קאיו, כי מי שראה אותו, הוא בין החמישה המהירים אגב שעושה באימונים את העבודה, הוא רזה, הוריד כמה קילוגרמים טובים. רגע, רגע, תקשיב, עד שלא נראה את קאיו, בואו לא נשפוט אותו, בטח לא תפגע בשחקן של מכבי חיפה, שעוד לא ראית אותו. אני אמרתי לאיציק שהוא לא יכול לרוץ אחרי המגן. חכה ותראה. הימור שלך למחר, נשלח לנו קריית שמונה. אני הבנתי שקריית שמונה עולים בסגל חסר בגלל העומס. איזה עומס? 3-4-0 לנו. איזה עומס? יש להם אירופה? איזה עומס יש קריית שמונה? לא, הם שיחקו מחזור אחד של גביע טוטו יותר בגלל החוסר, אז הוא נותן להם מנוחה סילבס. איפה הבאת את זה? סילבס חייב פה לנצח אם לא עולה לשלב הבא. לא, לא נראה. 3-4-0 מכבי חיפה. אתה נראה אבל טועה לגבי עומס. אבל אוקיי, 3-4-0. לא, בדוק. איזה עומס? יש הרי חמש קבוצות בבית, אז הם כאילו בינתיים... הוא צודק! אוקיי, אני לא מכיר את העומס הזה, אבל בסדר. סילבס לא פרייר, הוא לא ייתן לשחקן להיפתח. מה זה משנה? מה זה מעניין את מכבי חיפה מול מי היא משחקת? היא צריכה לנצח מחר. לא, גם ככה הסגל שלהם עמוק וחזק, אבל לפי דעתי 3-4-0. סגור, שמענו. תן לי 2-0 מספיק. ליאור, תודה רבה, שבת שלום. בבקשה. ביי ביי, איציק. כן. ביי, להתראות. תודה לך, איציק, תודה. אוקיי. ביי, צהריים טובים, ביי, ביי. אני אומר תודה. אחרי הפרסומות, נהיה עם פינת ווינר, נהיה עם עוד אוהדים, נתכונן למשחקים של הפועל חיפה בשבת, של מכבי חיפה בשבת, גם אושרי ראש יהיה כאן, גם הגרלת מוקדמות ליגת אלופות, נראה את באר שבע תקבל, נחזיק לאצבעות, אנחנו עם באר שבע. אנחנו עם באר שבע כולנו. והנה עוד שיר משירי הנושא שלוו אותנו. אנחנו באמת, באמת מכבדים ואוהבים את אלירן, רוצים שיהיה לו טוב, ורוצים שיהיה במקביל טוב למכבי חיפה. ואם השידוך הזה כרגע לא מצליח, לא קרה כלום. 0526-250-250 זה מספר הוואטסאפ להודעות שלכם. אנחנו איתכם בשידור חי גם בפייסבוק של הפאנל, חפשו בפייסבוק הפאנל. אגב, אלירן יש לו וירוס, כן? לא הגיע גם היום. שרגיש טוב, שרגיש טוב, שיוכל טוב, הרבה אורז, כל הזירו ככה. החלמה מהירה. ויהיה בסדר עד מחר, מחר הוא כבר יהיה בריא, הפלא ופלא. לא, איך מחר? נגיע לזה. מחר ואחרי המשחק, בשמונה בערב ככה. משהו כזה. שיהיה לו בהצלחה, באמת? יאללה, תתקדמי. אתה יודע, דורון, עכשיו אגיד משהו. כשחקן, מה שיש לו ברגליים זה שלו. ואף אחד מהפרשן הקטן ביותר, הגדול ביותר, לא ייקח ממנו. נכון. אבל מדברים פה על ההתנהלות, על ההתנהגות, על האנרגיות, על הרצון שלו לא להיות כאן, אפשר בכוח. זה לא נתפס, מה לעשות? חייב, בכוח, רק בגלל שמכבי תל אביב. פרסמו הדבר חוזרים. הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. היום. המדינה שלנו היא כל כך פוליטית וכל כך מסובכת בין ימין לשמאל, שזה לא משנה מה תגיד ומה תשאיר, אתה אף פעם לא תצא טוב. אתניקס מגיעים לרדיו חיפה, לפתוח את הלב ולשיר. היא לא תשוב, שוב תזרח השמש. אז אם אתה באמת מאמין שמוזיקה צריכה לחבר בין בני אדם, ויותר אנחנו נסים להבין מהי המהות שלנו בקיום של העולם הזה, ושבני אדם יסתכלו וידברו אחד על השני ויחבקו ויואבו. עוד אתה התוכחה. ספשייל אתניקס עם גיא בזק, היום ב3 ברדיו חיפה. הקליניקה של דוקטור לא שלום? לא, אנחנו לא מטפלים במקרים קשים. לא חרדה דנטלית, לא חוסר עצם, לא השתלה שנכשלה, פשוט לא. טוב, אז יאללה, לא. אל תקבלו לא כתשובה. מרפאות דוקטור בלן מספקות השתלות שיניים מתקדמות ביום אחד גם במקרים הקשים והמורכבים ביותר. דוקטור בלן, הופכים קשיים לחיוכים. דוקטור בלן, 1-800-302-301. שלום, כאן טל, ואני מיקה. רק שתדעו שכיסאות 20 ו-21 בשורה 10 ביציע המשפחות שלנו. רגע, אבל מה עם אבא? נכון, אז גם 22. ומה איתכם? מחירת המנויים של מכבי חיפה לקהל הרחב נפתחה. זה הזמן לאסוף את האישה והילדים ולהגיע לבילוי המשפחתי המושלם בסמי אופר. לרכישת מנוי חייגו ל-04-770-4444 או באתר האינטרנט של מכבי חיפה.
כאן דודו הררי, מנכ"ל החברה לפיתוח אקו עתיקה. לאחר פסטיבל האופרה, תתקיים בין השישה לתשעה באוגוסט זמריית הנשמה הבינלאומית, עם מקהלות מארץ ומחול. וגם רביעיית הגולדן גייט יכבשו את העיר. בואו לשמוע צלילי נשמה באקו עתיקה, באולמות האבירים ובחצר המצודה. מחירה חסרת תקדים לרגל השיפוצים. המבצע עד גמר המלאי. חיפה, מול קניון לב המפרץ. אני לא מבין למה לא נעשה ביטוח משכנתה בבנק. בביטוח ישיר יש הצעה זולה יותר. כי הוא עשה שם משכנתה, אז הוא החליט לעשות שם גם את ביטוח המשכנתה. יש דברים שחייבים להפריד ביניהם. כמונו. אנחנו? לעולם לא ניפרד, יונה. לעולם אל תאבד תקווה, יוני. לקחתם משכנתה בבנק? את ביטוח המשכנתה עושים בביטוח ישיר. ביטוח ישיר מתחייבת לתת לכם את ההצעה הזולה ביותר בביטוח המשכנתה. התקשרו עכשיו. הקשר לחמש, ביטוח ישיר. IDI, חברה לביטוח. כל החנות ב-60% הנחה. אופטיקה אלפרין. בקיץ הזה לא נפסיק לרקוד. המחזמר הרספרי זוכה פרס המחזמר הטוב ביותר לראשונה בישראל, עם איצי כהן, טלי אורן, עידן אלתרמן, משי קליינשטיין ועוד 30 שחקנים ותזמור את חיה. לחרטיסים איבנטים, כוכבי 90-66. עוברים דירה עם בזק בינלאומי, מצטרפים ונהנים ממבצע קיץ מיוחד באינטרנט. חגו כוכבית 50-14. בזק בינלאומי, הכי טוב באינטרנט. סמארטפונים קונים במחסני חשמל, במחירים מהזולים בעולם. בבדיקה שנערכה על ידי ידיעות אחרונות ב-23 ביולי 2017, נמצא כי אייפון 7 במחסני חשמל עם תג מחיר מהזולים בעולם. הצטרפו עכשיו ל-YES למסלולים שבמבצע קבלו חודשיים מתנה כדי שתוכלו ליהנות כל הקיץ מטלוויזיה מעולה. כוכבית 2080, יש טלוויזיה ויש YES. אני הולך, אני הולך, לאן? לאוטו-סנטר! Hot Days באוטו-סנטר. כולם מגיעים להתפנק בהפנינג קיץ לוהט בכל הסניפים. קונים רכב ומקבלים חופשה זוגית מתנה. וגם מבצעים, הטבות, מחירים אטרקטיביים וים של הפתעות. אוטו-סנטר, כוכבית 2332, כפוף לתקנון. שלום, כאן יעקב שחם, עורך ידיעות חיפה. יש דברים בחיים שאתה חייב לדעת. אנשים מצליחים קוראים את ידיעות חיפה. תכניס את זה טוב טוב לראש שלך. רדיו חיפה. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. אם לא תשלח, איך תיקח דורון? לא תשלח, לא שולח את האמת, לא רוצה להשתנות. טוב לי מה שאני. טוב, אנחנו נשלח משולך, אבל לפחות כאן ברדיו אתה תעשה את זה כמו גדול. אלן טל ארוש. אהן, צהריים טובים. צהריים טובים, מה שלומך? נהדר, נפלא, לראות את דורון ככה זה תמיד מדהים ביום שישי. טוב, מה בפינה היום? מה שלנו? בפינה היום ליגה צרפתית וליגה בלגית. המשחק הראשון, מונקו, מארחת את טולוז, אכן משחק שמונקו פבוריטית בו לגמרי. היחס של מונקו למשחק הזה פי 1.25, יחס לתיקו במשחק הזה פי 5.20, ויחס לניצחון של טולוז פי 8.50. זה יחס משופר גם דולב, לא לשכוח. זה מחזור ראשון? האמת שאני צריך להסביר מה זה היחס המשופר. כדי ככה טיפה להוסיף עניין, אז יש משחקים שעושים להם יחס משופר. מה הכוונה? אם נגיד מונקו בשגרה, ברגיל, האנליסטים של ווינר מעריכים שיש להם ניצחון מוחץ, והיחס שלהם נגיד היה 1.10, אז עכשיו גדילו את היחס כדי שהוא יהיה משופר ל-1.25. אז זה משהו ככה שיפה. יש כל פעם ככה בכל טופס משחקים אחרים שהם עם יחס משופר, פשוט מגדילים את האחוזים של היחס, אז זה במשחק הזה. אגב, זה מחזור ראשון, נכון? בליגה הצרפתית. כן, נכון. אז אני הולך על הפתעה. הפתעה, תיקו? כן. 5-20, זה יחס מאוד גבוה, מי שיפגע יעשה הרבה כסף. אני הולך על מונקו ונהנה מהיחס המשופר של מונקו. כן, ארוש. אז אתם הולכים עם מונקו ותיקו, אז סטנדרט ליאז מערכת את גנט, היחס לניצחון של סטנדרט ליאז הוא פי 2 בדיוק, היחס לתיקו במשחק הזה פי 2.75, ויחס לניצחון של גנט פי 2.60. אני הולך על גנט. לא, אתה יודע מה? איקס. איקס. תראה, בלי רמי גרשון ובלי סייף. אז אני הולך על אחד. אחד, אוקיי, ולסיום? היה אמור להיות המשחק אל בני סכנין להפועל חיפה, אבל אין יחס כרגע בטוטו, שזה מאוד מעניין. אז אנחנו נלך על 1x2 בכל מקרה. בבקשה. כנראה שהיחס יופיע בהמשך היום גם באתרים, גם בסלולר, גם בדוכנים, וכרגע זה מוקפא, שזה הקפאה, אבל... תראה דורון, הוא כבר מחשב בראש את האייטם הבא, שים לב, שים לב.
הגלגלים עובדים. לא, יש עוד זמן, משחק מחר. טוב, אני הולך... אני חושב על הפועל חיפה. אני הולך על שתיים הפועל חיפה. אני צריכים לתקן את הטעות שלהם, את הטעויות שלהם נגד הפועל אקו, וחייבים לנצח. אני הולך על שתיים הפועל חיפה. סכנין מפורקים, אין מאמן לגלום. לא, תתפלא, תתפלא. מה תתפלא? תקשיב מה שאני אומר לך. עברו בבקרה שם כמה חבר'ה, ויכול מאוד אולי הגנה שלהם פצועה. אז האמור שלך. הולך על תיקו. איקס בין סכנין והפועל חיפה. או פליקס נעים או אמיר תורג'מן. ואם נחליט, יהיה עם הלילה ישר. אוקיי. תודה רבה בן דור, תודה רבה ארוש. הוא לא שומע מה אמרתי בסוף. מה, מה, תגיד? אמרתי... ווינר, ווינר! מה אמרת? אם נחליט אחרת, יהיה עם הלילה בסוף. אוקיי, יפה. אז מתי אתה מחליט? לא, אני זוכר. זה הכל... טוב. אבל המאמן שלהם שבר את כל הסיעים, זה אבריסקי. כן, אה? כן. טוב, אנחנו רוצים, לפני שני מועדים, לספר לכם שני דברים. ככה, האחד, קשור במכבי חיפה, שאתה יודע, מכירת המנויים נמשכת לעונה הקרובה, כבר עומדים כמעט על 16,000 מנויים. והם הוציאו השבוע הודעה על כך שהיציא הצפוני הולך להיות מחובר ליציא אחד גדול, הצפוני, אחת, כן. הצפוני תחתון והצפוני עליון. הופך להיות צפוני אחד גדול, חזק, כולו בעמידה, גם העליון. הקופים עולים מה שנקרא גם למעלה, והולך להיות עוצמתי מאוד. שואו, גם ממחר נראה את זה? ואני מניח שכן, מניח שכן. ואנחנו רוצים לפנק לקראת עונה חדשה את מאזני הפאנל של רדיו חיפה, עודי מכבי חיפה, במנוי ליציא הצפוני עליון. וואו. כן, יש לנו 6 מנויים לטובת המאזנים של הפאנל של רדיו חיפה. אז בשישי הבא... אנחנו כאן בשידור נודיע מי עם 6 מאזינים מועדים שזוכים במנוי הזה לכל השנה, לצפוני עליון, אנשים שיבואו לעודד ולעמוד 90 דקות. מה הם צריכים לעשות? להיכנס עכשיו לאתר של רדיו חיפה, או לאפליקציה, יש שם את הכתבה עם התמונה של מכבי חיפה והעניין הזה, נכנסים, ממלאים פרטים, ובשבוע הבא אנחנו מודיעים מי זוכה. אין חידות, אין טריקים, אין כוכביות, נכנסים, ממלאים פרטים, שבוע הבא 6 מאזינים, 6 אוהדים, לוקחים מנוי לעונה שלמה ביציא הצפוני עליון, וכמובן שהרכישה עדיין פתוחה, אפשר לחגג קופת האצטדיון, או באתר של מכבי חיפה, וגם לרכוש מנוי לצפוני עליון, או לכל מקום אחר באצטדיון. קפיש? קפיש. טוב, מדבר אחד לדבר אחר, יש לנו גם בשבילכם חידה לשישי, אנחנו רואים לפנק אתכם כל שישי, אז היום אנחנו רוצים לפנק אתכם בארוחת בוקר זוגית בגרג חורב, במרפסת הכי יפה בעיר, והשאלה שלנו אליכם היא כזו, כמה שחקנים משחקים היום בקריית שמונה, אשר בעבר שיחקו במכבי חיפה? אקסים. השמות שלהם, כמה שחקנים ומה שמותיהם? יש לא מעט כאלה שבעבר הלא רחוק בכלל לבשו ירוק, והיום לובשים לבן כחול של קריית שמונה, מי הם השחקנים, כמה הם בסך הכל, כנסו לפייסבוק של הפאנל, כתבו לנו בתגובה לפוסט שעלה את התשובה, מי שהכי חד, הכי מהיר, הכי נכון, יזכה בארוחת בוקר זוגית בקפה גרג חורב, עם המפסת הנהדרת שפונה על הרחוב, אז בשעה הבאה אנחנו נחשוף את התשובה וגם נגיד מי זוכה בארוחת הבוקר הזו של גרג. עכשיו חוזרים אל האוהדים ונגיד צהריים טובים לנועם מאתלית, על הנועם. אהלן, מה נשמע? תודה רבה על הסבלנות ושהמתנת לנו. ביחד איתך במקביל, גם איתי על הקו, שלום איתי. רגע, אוהדים של? אהלן. שניהם אוהדים של? מכבי חיפה. מכבי חיפה. אוקיי. ארוש, תבדוק לי בבקשה מה קורה עם אוהדי הפועל חיפה, אני רוצה... הנה, לקרוא להם, אוקיי. אז קריאה נרגשת כאן, מיטל ארוש, שנמצא בהפקה מאחורי הזכוכית, שמחכה לשמוע גם מאוהדי הפועל חיפה, שלא תגידו שאנחנו לא מדברים עליכם, אף על פי שיש לנו אייטם בשעה הבאה, אנחנו רוצים גם בשעה הזו לשמוע... אייטם חזק מאוד. אוהד הפועל חיפה, טיפה על המסקנות, אחרי המשחק הראשון. אגב, יש דרבי יום שלישי. אוטוטו, אוטוטו. אוקיי, אנחנו איתכם. בואו נתחיל בבקשה עם נועם, הוא היה הראשון על הקו. מה שלומך, נועם? בן כמה? 31, מאתלית. מנוי? כמובן. אוקיי. מנוי חדש דנדש. חידשת. לא, לא, לא. מה דנדש? זה הכסף. אבל חידשת עכשיו, אז יש לך מנוי חדש דנדש ביד. מנוי חדש עכשיו, כן, אבל מנוי כבר כמה שנים. אוקיי, ואיך אתה מתרשם מכל ההתנהלות בפגרה, והמשחק נגד סכנין, וסוגיית אלירן עטר? האמת שעליתי כדי לשאול שאלה בנושא הזה, והשאלה בגדול מכוונת ליאנקלה. אתה יודע, אם אתם טענו לי על זה, אז... בוא ננסה, אתה יודע, זה קשה מאוד לנו דשמו של יאנקלה, אבל אולי במקרה... בוא נראה. תראה, בגדול לא מעניין אותי בכלל להיכנס לכל מה שקורה במסע ומתן על המחירה של עטר למכבי תל אביב. הדבר היחיד שמטריד אותי, איך יאנקלה רואה מה התקשורת עושה לקבוצה, ואיך זה מפריע להתנהלות של הקבוצה. לגבי מה? יושבים סליחה? לגבי איזה נושא מפריע? כל ההתעסקות הזאת. אולי זה נוח לו. כל ההתעסקות הזאת בתקשורת. אולי זה נוח לי, אנקלי.
לא בטוח. למה בפעם הקודמת הוא הוציא הודעה מטעמו ואתה הוציא הודעה ועכשיו לא יוצאות הודעות? אולי תעשה לך את האחד ועוד אחד, תבין מה קורה פה. תקשיב, אני יודע שיאנקלה מיוזמתו לא היה מוכר את אלירן. מה אתה אומר? מיוזמתו לא היה מוכר את אלירן. אז מיוזמה של מי? מי אמור לצאת את האוקיי? אלירן עטר הגיע ללוזון, אמר לו אני מעוניין לעזוב. נו. אוקיי, נראה לי גם אתה דיברת על זה, לא זוכר מי דיבר על זה. אוקיי, אוקיי, הלאה. אמר שהוא מעוניין לעזוב. לוזון אמר לו, תשמע, אני לא מתעסק עם זה. צודק. אני לא מתעסק עם זה, לך ליאנקלה. יאנקלה אמר לו שאנחנו נעבוד על זה. יאנקלה עצמו אמר. יאנקלה מיוזמתו לא היה משחרר. יאנקלה, עזוב מיוזמתו, יאנקלה הוא הקובע, אם הוא לא רוצה לשחרר, הוא יוצא בהודעה שהוא לא משחרר ונגמר. אבל להבדיל, הוא אמר, כן, איך שמכבי תל אביב יחזירו. רק שנייה, אני אעשה לך סדר. יאנקלה אמר, איך שמכבי תל אביב יחזירו, תהיה פגישה נוספת. פה נגמר הסיפור. אם יאנקלה לא היה רוצה לשחרר את האתר, הוא היה אומר חבר'ה. מה זה לא רוצה? תבין רגע משהו. אם שחקן אומר לו שהוא לא רוצה להישאר בקבוצה, אז נגמר. יאנקלה לא ישאיר בכוח. אז מה אתה רוצה שיעשה יאנקלה? אבל זה לא מה שאני מדבר עליו. מה שאני אומר זה איך הוא רואה את כל מה שקורה בתקשורת, לא מפריע לו, לא מפריע. כל הסיפור עם... זה משחק לידיים שלו. רגע, תקשיב, כל הסיפור עם אזולאי, סיפור מאוד דומה. גם אזולאי לא רצה להישאר במכבי תל אביב, והיה שם, ואנחנו רצינו לקנות, והיה מאוד בלגן עם זה, אבל שים לב איך התקשורת שם גימדה את הסיפור הזה, ולא ניפחה את זה לממדים שזה מגיע פה עם אתר. למה, נאמר, לא, ניפחו כל העולם. טוב, אני רוצה שנייה אחת. מה לעשות? אבל אתה רוצה את אתר בכוח, ויאנקלה נאמר רוצה. היה משאיר, מה, בכוח? אני רוצה להשלים בסוגיה הזאת של אלירן, אני רוצה רגע להשלים ברשותכם מספר דברים. הראשון, מקודם דיברנו עם אורי בנושא, שהעליתי אותו כאחד שנגד העזיבה של אתר, והוא רשם לי פה שאני טיפה, בסופו של דבר מה שקרה זה שקצת התבלבלתי, כי לא הפרדתי בין זה שהוא חושב שאתר שחקן אחלה, ואפשר גם בלעדיו, מאשר העובדה שאסור לשחרר שחקן למכבי תל אביב, ועדיף שישב שנתיים ביציע, ויהיה פרשן בפאנל. לא אוהבת גישה. אוקיי, זה הודעה אחת מאורי, והבטחתי שאני אכיר אותה. למה לי אהוב? בנוסף, רואי שדו, רושם לנו בפייסבוק, אחי, אבל הכי חשוב לא למכור למכבי תל אביב אף שחקן, גם אם אלירן לא מתאים, שישב ביציע. אסור לעשות איתם אף הסכם, אסור לשבת איתם למסע ומתן, גם לא על מביא כדורים. אי אפשר יותר על ישראלים בכירים, במיוחד שאין כאלו בשוק, וזה חשוב שתציינו, אנחנו מכבי חיפה. אז זו הודעה של רועי שבו. אני חושב שלאותו רועי, גם אם נשים את אלירן ביציע שנתיים, מכבי חיפה לא מתיימרת לעשות את הדברים כאלה. לא תעשה את זה. היא לא רוצה להניש שחקנים. למה יוסי בניון לא עבר למכבי תל אביב ולא קרה כלום? היא לא רוצה להניש שחקנים. לא, אבל אתם רוצים בכוח להשאיר את האתר. אבל אתה מבין שלושיב אותו ביציע ולתת לו להתאמן. לא, לא אתה, לא אתה, אותו עד, אותו עד, רואי שבו. אני לא אומר לך. העניין הוא מה שקורה מסביב. אני לא מעניין, מעוניין ששבועיים, שלושה שבועות לפני תחילת הליגה. אבל הוא אשם בזה. הוא עושה, אבל הוא אשם בזה. אבל הוא אשם בזה, כי הוא לא מדבר, כי הוא לא מגיב. אבל למה לא בחיזוק? יש לך את בוזק? יותר טובה השנה. רגע, בוא נעשה סדר. אלירן עטר יכול מאוד להיות לראות את עצמו קצת מתוסכל מה שקורה את מכבי חיפה. מעבר לעובדה שהוא לא שמח, השכר שלו הוא לא בין הגבוהים. הוא היה גבוהי כי את מרוויח ממנו יותר. רוקביצה, קאיו, בוזגלו. אז הוא יכול להרגיש לא נוח ולא טוב לו. אם היה הוא רוצים לשדרג אותו... שכן מרוויח 400 אלף יורו. 385. ללא בונוסים. 385, סליחה. ללא בונוסים. שישב בשקט ושלא יודע להגיד... אבל מה לעשות שאחרים מרוויחים הרבה יותר ממנו, ואולי פחות מגיע... טוב, ברשותכם, גם איתי נמצא על הקו. אוקיי, אז גם... איזה תרומה הוא נתן יותר ממנו? אז הנה, אתה עצמך, אז מצד אחד אתה בא כן בטענות לאתר. מצד שני, מכבי חיפה יכולה לגזור עליו... אני לא מתעסק באתר, תקשיב. כששחקן לא רוצה להיות פה, שילך. אז זהו, נקודה, זהו, אז מה הדיון? לא רוצה, שילך, שלום. אם הוא היה רוצה, הוא היה מוציא הודעה שזה... מה שמטריד אותי זה התעסקות מסביב. אז מה רצית ש... בגלל וירוס? מה לא נרשום? שהתקשורת תתעסק בזה כמו שהיא מתעסקת ברצון של אזולאי לעזוב את מכבי תל אביב. מי אזולאי? אותו דבר. אתה לא יכול להשוות. אז כמו שאמרת לי כרגע, אתה לא יכול להשוות בין נאמר לאתר. אל תשווה לי בין אתר לאזולאי עם כל הכבוד. אוקיי, איתי, מה דעתך בנושא? אז ככה, אני חושב שדווקא טוב שאתר יעזוב אותנו. קודם כל, אתר כשהיה משחק כחלוץ, אם אני מסתכל על הקטע הטכני, כשהיה משחק כחלוץ, היה נעלם משחקים שלמים. בצד שמאל הייתה לו די תנועה קבועה, הוא היה חותך להם, כמו שבזמנו היה עושה חן עזרה, כשלכן היו מספרים יותר טובים. לאתר אין הרמות מי יודע מה, וגם לא משחק ראש הכי טוב. אני לא מתרשם אגב מהגול מול סכנין, מול השער ריק. יש לו כן בעיטות מצוינות ומהירות, זה לא ייקחו לו. חיסרון ענקי של אתר שהוא לא חוזר לעשות הגנה. ולסגור את אתר זה די קל, יודעים מה התנועה שלו, ושנה שעברה כל קבוצה בינונית ידעה להתמודד. זה בשביל הרמוביץ'.
עכשיו, אני רוצה להגיד עוד משהו. יש לנו את אופיר מזרחי, לדעתי הוא עושה עבודה לא פחות טובה על הקו. הוא ייתן שערים, הוא טכני והוא מהיר. דבר אחרון שאני רוצה להגיד, אתה רמה בן 30 פלוס. אם אני לא טועה ותקן אותי, בן דור, זה שנה האחרונה שלו. זאת אומרת שאם עכשיו אנחנו לא מוכרים אותו... לא, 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 אתה יש לו השנה ושנה הבאה. הוא חתם בקיץ הקודם לשלוש שנים. חוזה חדש ומשודרג. אז זה פשוט מה שיקרה, זה פשוט אם עכשיו אנחנו לא נמכור ונקבל את הכסף. זה הזמן לקבל, נכון, שנה הבאה ואף אחד. זה עכשיו שנה הבאה אותו דבר, ושוב יהיו לו את כל הבעיות שאני לא יודע איך כמה זה אמיתי והפציעות. בכל מקרה לדעתי, עדיף למכור בכסף טוב, להביא שחקנים איכותיים, להביא את בוזגלו ועוד איזה פליימקר איכותי. לדעתי זה ייתן לנו הרבה יותר. אז אני אומר דבר, אתר שחקן גדול, אבל אתר לא שמח, וברגע שהוא לא שמח במכבי חיפה, תודה רבה ושלום. זהו. לא רוצה שחקנים שהם לא שמחים. אני רוצה שחקנים שבאים ולא ושמחים. בכוח, לא בכוח. לא בכוח. אתה רואה שאין לו שמחת חיים אמיתית פה. ראינו את זה גם עם הצגת החולצות. אגב, לא דיברנו על החולצות. מדהימות. חייבים לציין. כן. נכון? החולצות מדהימות? אין ספק. האמת שהן ממש יפות. הן באמת טובות. אבל אני אגב לא חושב שכל שחקן... רגע, שנייה, שנייה, נועם. שנייה, רגע, נועם. בוא ניתן רגע איתי להשלים. שנייה, נועם, שנייה. כן, איתי, תשלים. שחקן על השורה התחתונה בסופו של דבר של עובד, כמוני, כמוכם. כל עובד שלא מרוצה בעבודה שלו, הם יקום וילך, והעבודה ככה תשחרר אותו, זה יהיה די בעייתי. אני רואה פה ממש בעיה. זאת אומרת, אם יש בעיה, אפשר לשבת עם הבן אדם. להבין איפה הבעיה, מה קרה, לא יכול להיות לא רוצים, כל פעם. אבל לא רוצים, אם היו רוצים, כל שנה, היו משאירים אותו. כל שנה מחדש. טוב, נכון. מה אומר נועם לסיום, שנו דקה לסיום, נועם, בבקשה? אני אומר שדורון פרסם לפני, עכשיו בידיעות חיפה, הוא פרסם שכל העניין זה כסף. אם היו באים לאתר, אם היו באים לאתר. הכסף היה גורם לו להרגיש פה יותר עשוי? יכול מאוד להיות. למה לא? הוא רוצה להרגיש לא מתחת לקהת. למה לא? זה לא רק זה. גם כסף פה חשוב. דורון לא טועה. רגע, גם כסף פה חשוב. מה זאת אומרת? למה הוא צריך להרגיש פה? למה הוא צריך להרוויח פחות מאירועי קהת עם כל הכבוד? והוא מסתכל על זה, הדברים האלה. בוודאי שהוא מסתכל. למה מאור בוזג לו 500,000 יורו ואתר 385? למה? חברים, אנחנו צריכים לסגור שעה. אם אתה רוצה לשמח בן אדם ומעריך אותו, תשדרג לו גם לאיזה 450. היה ראוי שאתר יבוא בסוף העונה, במידה וזו עונה מוצלחת, יבוא בסוף העונה, תראה מה עשיתי עד עכשיו, בוא תשדרג אותי. אבל הם לא רוצים... אבל אי אפשר כל שנה לשדרג, כל העניין. וכמה אתה שדרג? בשנה הזאת, שיבוא יוכח את עצמו, או, זה כן, זה אני מסכים איתך. גדול אתה, גדול, גדול אתה, נועם, על זה אני הולך. אנחנו צריכים לסיים, נועם, אטלית, איתי חיפה, תודה רבה לשניכם, שבת שלום. שבת שלום וברך. לפעמים החגיגה נגמרת, גם ללירן עטר. כן, אחל לו בהצלחה, באמת שאני באופן אישי חושב שהוא בן אדם זהב, שחקן גדול. אבל אני רוצה שישמח, אני רוצה שמכבי חיפה ישמחו, ולא כל הזמן יתעסקו באתר. יאללה, די, מתקדמים, חבר'ה. סוגרים שעה לכם של הפאנל, בשעה הבאה נהיה כאן עם עוד אוהדים, נדבר גם עם אושרי רועש, גם על הפועל חיפה לקראת המשחק שלה עם סכנין מחר בשבת, וגם של מכבי חיפה, נגיד קריית שמונה, שידור חי החל מ-7:30 בסמי עופר. כאן באולפן, דורון בן דור, דולב נישליס, מקורי הסמכות טל ארוש, גיא מודי, יריב קרמלי, תום וקנין. פרסומות חדשות וחוזרים בשעה השנייה של הפאנל כאן ברדיו חיפה. אל תלכו לשום מקום. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. סמארטפונים קונים במחסני חשמל, במחירים מהזולים בעולם. בבדיקה שנערכה על ידי ידיעות אחרונות ב-23 ביולי 2017, נמצא כי אייפון 7 במחסני חשמל עם תג מחיר מהזולים בעולם. מחירה חסרת תקדים לרגל השיפוצים. המבצע עד גמר המלאי. חיפה מול קניון לב המפרץ. כאן דודו הררי, מנכ״ל החברה לפיתוח אקו עתיקה. לאחר פסטיבל האופרה, תתקיים בין השישה לתשעה באוגוסט זמריית הנשמה הבינלאומית, עם מקהלות מארץ ומחול. וגם רביעיית הגולדן גייט יכבשו את העיר. בואו לשמוע צלילי נשמה באקו עתיקה, באולמות האבירים ובחצר המצודה. הידעתם? גם בביטוח סיעודי, כללית מספר אחת. סליחה שאני אומר לך את זה, אבל מה שאמרת עכשיו זה כל כך 2015. צודק חמודי, גם 2015, אבל גם 2016. הביטוח הסיעודי של כללית באמצעות הראל חברה לביטוח זכה שוב במקום הראשון במדד השירות של משרד האוצר. כללית, מספר אחת בביטוח סיעודי זו השנה השנייה ברציפות. וואו, כבוד! מספר אחת זה המספר האהוב עליי.
The Sale. עכשיו בקרולינה למקה, שני זוגות משקפי שמש במבצע רק ב-200 שקלים. כן, רק ב-200 שקלים. The Sale. קרולינה למקה ברלין. שלום, מדבר אלי דוד מרייטי אלי דוד בצ'קפוס. חזרתי מתערוכת הרייטים מאיטליה והבאתי את כל קולקציית הסלונים של קובו רוסו יוקרתית ישירות אליכם לסלון. בנוסף, פינות אוכל מעט סלון וסרוכית, חדרי שינה ופתרונות שינה מבית המנח. רייטי אלי דוד, אל תטעו, שלמה בן יוסף 4 בצ'קפוס ליד תחנת הדלק. מיוש, את רוצה שנלך לקנות לחולצות בית ספר? הכל תדובר ממה, קסטרו כבר ישלחו לי את החולצות עד הבית. נכון, מיוש, קונים 5 חולצות בית ספר בקסטרו ומקבלים את הדפסת הסמל מתנה. והמשלוח? חינם עם שליח עד הבית. תלבוש את בית הספר של קסטרו, עכשיו בחנויות ובאתר. בעולם של דינוזאורים, גודל הוא הכל. שימו לב לטירקס העצום שמתקרב. הוא מתגלש במגלשות מתחם הווייבאו. זה פשוט, פשוט ענק באירועי הקיץ של מבנה מתחמי קניות. עם הפנינג דינוזאורים, מתחמי וייפאוט, לונה פארק, הופעות חיות ועוד. 7-30 באוגוסט, הכניסה חופשית. למתחמים המשתתפים בפעילויות, חפשו בפייסבוק מבנה מתחמי קניות. פשוט, פשוט, פשוט. על מקצועיות אסור להתפשר. כירורגיה פלסטית רק בקרלייזר. כוכבית 2273. רק בקל אוטו, סיטרואן C3, 0 קילומטרים שנת 2017, רק ב-73,500 שקלים בלבד. כוכבית 60-20, קל אוטו. דלת כניסה מעוצבת, רק דלתות רשפים. כוכבית 6124. דלתות רשפים. אהלן, כאן חיר חלבי. 20 שנה אני מספר לכם ברדיו על האוכל הדרוזי האותנטי. מעל 20 שנה שאני עושה אותו באהבה. השולבטה והמג'דרה, הסניה, הספיחה, עלי הגפן, הדגים. ויש מנות שתוכלו לטעום רק אצלי. המקלובה הטבעונית, הסניה עם הקרובית והתחינה בטבון, והאוכל הטבעוני הטעים שמחכה לכם. אני מזמין אתכם על הביתי, למסעדת אלחיר, מול האודיטוריום במרכז הכרמל. ואיך אומרים? 8-5090. אתם מאזינים לחדשות ויינט ברדיו חיפה. שלום רב, השעה 1, באולפן שני בירנבוים. התנועה האסלאמית ביפו קראה לתושבים שלא להפגין אחרי התפילה במחאה על אלימות המשטרה. בהודעה שפרסמה התנועה נכתב, תפילות יום השישי יערכו במסגדים כרגיל, שם ידברו האימאמים על אלימות המשטרה. אנו קוראים לנוער שלנו לא להפגין לאחר התפילות, כדי לא לתת למשטרה הזדמנות להכפיש את הנוער שלנו, לשון ההודעה. ובתוך כך, חבר הכנסת דוב חנין תוקף את ראש עיריית תל אביב, רון חולדאי, וקורא לו להתערב בנעשה ביפו. משהו לא נורמלי בהתנהלות כאן. אני אמרתי קודם על ראש העירייה שלו, הגיע עדיין ליפו ואני קורא לו להגיע ליפו ולהיפגש עם האנשים. אני מאוד הייתי רוצה לראות את התהליך הזה שעדיין לא התחיל, של דיאלוג אמיתי עם הציבור הערבי ביפו. זה תהליך שצריך לנהל אותו לא רק ברמה של משטרה, אלא גם ברמה של עירייה ומוסדות המדינה. את הדברים אמר בתוכנית גומרים הולכים עם דני סידס והנצר אגוסטי ברדיו תל אביב. המשטרה עצרה את פעיל הימין דור עובד בחשד שניסה להסיט לפגיעה בקצין משטרה המשרת בהר הבית. עובד נעצר אתמול בעת שרחב על אופנוע ולטענת המשטרה ניסה להימלט. כתבנו אלישה בן קימון מוסר כי בית המשפט השלום בירושלים העריך את מעצרו בארבעה ימים. משלחת של בכירים בחמאס הגיעה לביקור רשמי באיראן. בין היתר נמצא במשלחת ראש מטה הגדה של חמאס שנאלץ לאחרונה לגלות מקטר ללבנון. כתבנו אליאור לוי מדווח כי הסיבה הרשמית לביקור היא טקס ההשבעה מחדש של נשיא איראן חסן רוחני, אך לא מן הנמנע שחברי המשלחת ינצלו את הביקור כדי להדק את היחסים בין ארגון הטרור לבין טהרן. שיפור במצבו של הפצוע מהפיגוע ביבנה, מדווח כתבנו רותם אליזרה.
בית החולים קפלן ברחובות הודיע כי חל שיפור במצבו של ניב נחמיה שנפצע בפיגוע ביבנה השבוע. עם זאת נמסר כי הוא עדיין לא יצא מכלל סכנת חיים וכי הוא מאושפז ביחידה לטיפול נמרץ. משפחתו של נחמיה מסרה, אנו מקווים להחלמתו המהירה ולרפואה שלמה, בשורות טובות לכל עם ישראל. ובתוך כך נשיא המדינה ראובן רובי ריבלין שוחח עם סיגלית נחמיה, אשתו של הפצוע. ריבלין אמר, אנו מאחלים לניב החלמה מהירה מכל הלב ומתפללים שהכל ייגמר בשלום. אנחנו נתפלל השבת כפי שמתפלל העם כולו מאז הפיגוע הנורא ונמשיך לחזק את ידי כוחות הביטחון שלנו במאבק הבלתי פוסק בטרור ובמבצעיו. הנשיא ביקש כי תמסור לבעלה חיבוק אמיץ, הוא בהחלט גיבור ואת הגיבורה שלצידו. דברי הנשיא. מצבה הבריאותי של לוסי דובינצ'יק ממשיך להשתפר. בית החולים איכילוב הודיע כי השחקנית שנפלה השבוע מקומה רביעית ביפו מרגישה טוב יותר. הדוקטור עדי נמרוד, מנהל היחידה לטיפול נמרץ כללי, אמר, מצבה של לוסי מוגדר כעת בינוני. היא חזרה להכרה, נושמת עצמאית ומתקשרת עם הצוות הרפואי ומשפחתה, דברי הרופא. ועכשיו התחזית עם חזאי מטאוטק, צחי וקסמן. בחסות, טסים לחול, הכי, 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 אבל הכי זול מבכל הבנקים לקנות מתח בכספומט של לאומי. ללקוחות כל הבנקים. לאומי איתך. בחיפה ובתל אביב עד 31 מעלות עם כ-60% לחות, בירושלים 31 גם כן, אך עם 40% לחות, ובבר שבע 34 מעלות. מחר, שבת, לא יחול שינוי ניכר במזג האוויר, והוא יהיה מתון יחסית. בחסות, טסים לחול, הכי, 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 אבל הכי זול מבכל הבנקים לקנות מתח בכספומט של לאומי. ללקוחות כל הבנקים. לאומי איתך. את החדשות מביא לשידור אסף ירון, ועד כאן מחדשות ויינט. פאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, שעה שנייה של הפאנל, אחת ועוד חמש דקות עכשיו, אתם איתנו כאן ברדיו חיפה 107.5. אנחנו גם באפליקציה שלנו, גם באתר וגם בפייסבוק לייב בעמוד של הפאנל. כנסו עכשיו אל הפאנל ותצפו אותנו, כן יפה, תצפו בנו בשידור חי. שלום דורון בנדור. אלן. היום אנחנו פאנל מצומצם מאוד. אבל... אנחנו פאנל זוגי. פאנל זוגי. אבל מחר נשוב... האוהדים אומרים את דברם, זה שווה הכל. מחר נשוב ונהיה ברכב מלא בסמי עופר, החל משעה 7:30, עם משדר הפריגיים למשחק של מכבי חיפה נגד עירוני קריית שמונה. כ-10,000 אוהדים צריכים להגיע למשחק הזה. אפילו יותר. אפילו יותר, כמה? 11, 12? להערכתי. מדהים. למה לא? מה? מדהים. גביע טוטו, אני לא רגיל למספרים כאלה בגביע טוטו. יש מז רציני של מכבי חיפה. כיף, כיף להיות נוכח ולהיות חלק מהדבר הזה. נגיד שלום גם לטל ארוש, המפיק והעורך, לכל צוות הדיגיטל של הפאנל, גיא מודעי, ילד אסולין, יריב קרמלי ותום וקנין. להודעות שלכם לעלייה לשידור, או סתם תגובות, אפשר עכשיו לוואטסאפ 0526-250-250, או כמובן תגובות מהפייסבוק, שגם אותן נקריא עוד מעט. את השעה הזו אנחנו פותחים כמו תמיד, ביחד עם הטור של ארוש ארוש, הטור של ארוש. מה השבוע ארוש? רגע, שנייה אחת, תפתח את המיקרופון, אני לא משמע אותך. רגע, רגע, הנה זה קורה. אפשר לדבר? אפשר, מותר. אני גם שואל את עצמי, זה נפלא. כן. דורון, אתה מוכן? בוודאי, אני מקשיב. דורון כבר עושה פרקבים כרגע, יאללה. בואו נרוץ למה. איך אתה יודע? מה, אני לא יודע. אז מה הפעם? הוא גדול. הפעם אי אפשר שלא להתייחס לנעימר וכל מה שקורה, אז זה הזמן. כולנו עוד. אז אומרים שכל אחד רוצה להיות כוכב. אתמול קיבלנו את החותמת הרשמית, נעימר עובר לפריס סן ג'רמן. 222 מיליון יורו, סכום הזוי לכל הדעות, עם חוזה אישי של קרוב ל-45 מיליון יורו בעונה. פריס סן ג'רמן סוף סוף הצליחה להגשים את החלום שלה ולהחתים כוכב מהטופ 3 בכדורגל העולמי, והסלח לי זלטן הגדול, אבל נעימר זה כבר ליגה אחרת. אם נשים בצד את העניין הכספי המשמעותי, חוזה הפרסום, מכירת החולצות, הפוליטיקה הקטרית שרוצה לשפר את דעת הקהל העולמית לקראת המונדיאל ב-2022, בעברה הזאת יש קודם כל אמירה מאוד מאוד ברורה.
נעימה רוצה להיות הכוכב, נמאס לו לחיות בצל של ליונל מסי, נעימה רוצה להירשם מדפי ההיסטוריה כאחד שעובד קבוצה לרמות הכי גבוהות. נעימה והכסף הקטרי רוצים, חולמים רק על דבר אחד, זכייה בצ'אמפיונס ליג. אם אכן זה יקרה, בשנים הקרובות אין ספק אפילו שנעימה יחתם מדפי ההיסטוריה לצידם של מרדונה, פלא וכל הגדולים האחרים. אבל מה אם לא? כנראה שהאתגר והרצון להיות הכוכב פשוט הכריעו את הכף עבורו. בכדורגל המודרני, רוב הקבוצות המצליחות בנויות בסופו של דבר על כוכב אחד. בין אם זה רונלדו בריאל, מסי בברסה, וכן, אתם יודעים, ויסלחו לי, מסי ורונלדו, אבל גם זהבי, הכוכב גדול במכבי תל אביב, וכוכב ענק בקבוצתו גואנג'ו הרף בליגה הסינית. ואם כבר מדברים על ישראלים, תחשבו על אתר ובוזגלו. האחד על פי הדיווחים רוצה לחזור למכבי תל אביב, שאיבדה בשנים האחרונות שניים מכוכבי הגדולים, זהבי ובן חיים, והוא רוצה להיות הכוכב הגדול שלה. והשני, שמתאושש מפציעה רצינית, רוצה לחזור על הביתה למכבי חיפה במטרה אחת מאוד ברורה, להיות הכוכב של מכבי חיפה, שכנראה הוא חלם על זה מאז שהוא ילד. כשאתה ילד מלמדים אותך בבית, כשכוכבים יש רק בשמיים. מסתבר שזה לא כזה מדויק. בכדורגל המודרני מספיק להכניס את הכדור ברשת, מספיק שיהיה לך סטאר קואליטי, וזוג רגליים חזקות מאוד. ענק, אני חייב להגיד מחיאות כפיים, רק דבר אחד לא הסכמתי לגבי הליגה בסין, שזה להערכתי כמו ליגה למקומות עבודה. מאוד לא אוהב את זה. קבוצות הגדולות בכל ליגה, יש להם כוכב אחד שמוביל אותם. נכון, מסכים איתך. טור ענק, שפו. תודה רבה, טל ארוש. מדהים. מה יש לך להגיד? לא תיתן לי התייחסות. אני נתתי בשמו. בתור אוהד ריאל? מה אתה רוצה? נתן משם הצוות. טור שאירועים שישבת עליו יומיים. נתן משם הצוות. באמת, פרגון ענק. טוב, אנחנו ממשיכים. שבוע בטור חדש כמובן. עוד מעט נהיה עם אוהדים, עוד מעט גם נהיה עם רעיון מעניין, אבל עכשיו אני רוצה לספר שוב, גם לך דורון, גם למאזינים, מי שלא שמע בשעה הקודמת שסיפרתי, כיאה לפתיחת עונה, והתחדשות, והתרגשות, אנחנו מפנקים את מאזיני הפאנל של רדיו חיפה, שהם גם אוהדי מכבי חיפה, ולכבוד השדרוג שעושים במכבי חיפה, בעצם העניין שהם עכשיו בעצם לוקחים את היציאה הצפוני עליון ומאחדים אותו עם הצפוני תחתון והופכים את כל היציאה הצפוני לגוש אחד גדול של עידוד שגם העליון יהיה יציאה עמידה וגם בעליון יהיו אוהדים שעושים רעש ושמח אותם אוהדים מהקופים הירוקים שככה אחראים על הטון באצטדיון אנחנו מפנקים את אוהדי מכבי חיפה מאזני הפאנל עם שישה מנועים לכל העונה ביציאה הצפוני עליון אז אם אתם רוצים לזכות באחד כזה אתם עכשיו נכנסים אל אתר האינטרנט של רדיו חיפה, 107.5.fm, פשוט רשמו רדיו חיפה בגוגל, אפשר גם לאפליקציה, כנסו לכתבה המיועדת לעניין הזה, כנסו לפנימה, מלאו פרטים, וביום שישי הבא, אנחנו כאן בשידור חי, בין השעות 12 ל-2, נודיע, אולי אפילו גם נפתיע בשידור חי, עם שיחה מפתיעה, סטייל ארלה ככה, את השישה האוהדים שיזכו בכרטיס, לא כרטיס, במנוי, לעונה שלמה, ביציא הצפוני העליון של מכבי חיפה, לעונת 17-18, לא, כנסו לאתר של רדיו חיפה, הכל כבר שם בפנים. זהו, אז גם את זה הזכרנו. בהמשך נהיה עם חידת השישי ונראה מי ענה על החידה ומי גם ייקח ארוחת בוקר זוגית בגרג חורב. עכשיו, בוא נגיד צהריים טובים לאושרי רועש. אהלן אושרי, צהריים טובים. אהלן, צהריים טובים. אהלן אושרי. אהלן, צהריים טובים. הבנתי שאתה בדרך לסוף שבוע מפנק. וואלה, מתנת רדיו חיפה? לא, בדיוק. מתנת אושרי רועש. אני אומר, יש לי אשתי יום הולדת, אז אני... נו, אתה הולך לפנק אותה? כן, פינינו את הזמן להיות קצת זמן של משפחה, נהנות קצת. הכי חשוב, הכי חשוב. אבל בוא... אבל... כן, דורון. אושר, אתה יודע, גם נפגשנו אתמול, ובהחלט שווה גם לקהל ולמאזינים שלא ראו את הרעיון וכו', באמת ש... כואב לראות איך שחקן אחרי 20 שנה, אני זוכר את אושרי בנוער, איך שהיו הקהל של הפולחן. אני זוכר אושרי רועש, קפטן, קפטן אדום, קפטן. כן, אבל אני זוכר עוד מהנוער, שראו בו באמת את הסמל, ואכן הוא היה סמל. זאת אומרת, לפחות עד השנה האחרונה, וזהו, זה פשוט נגמר, ונגמר עצוב מאוד. אושרי באמת... איך פתאום דבר כזה נגמר בשנייה אחת? כמו בלון שיצא לו אוויר, ובתוך שנייה אין בלון. אני חושב שזה לא, זה לא נכון להגיד שזה נגמר בשנייה אחת. זה התהליך, אתה צודק. בדיוק, זה התהליך, הכינו את הקרקע מבחינתם ועשו הכל. שאני אמצא את לא בהכרח יואב, אני מדבר, אני אומר, הרבה אנשים שבתוך המועדון ואנשים שקשורים למועדון הכינו את הקרקע ליואב וחפרו את הבור לאט לאט בשביל, ולא היה להם נוח. גם אמרתי את זה בצורה הכי גלויה, אני לא מתייפייף ולא... סליחה, אחת או של שנייה אחת, רק נעדכן, כרגע בשידור חי מהגרלה של מוקדמות ליגת אלופות, הפועל באר שבע קיבלה את מריבור. וואו, יפה. הגרלה טובה. מה זה, טועים שם? הגרלה טובה היו שם, שהקהל קילל אותנו וזרק לנו בקבוקי מים.
עידן ורד כבש. איזה שער. איזה שער מהצד שם. מריבור, וואי, זה הגרלה נוחה. מיד, אז אוש, כשנסיים עם אושרי, אנחנו גם נהיה כאן על הקו עם אחד מהפרשנים הבינלאומיים, וגם עם כתב באר שבע לשמוע טיפה. מעניין, בכל זאת, אנחנו כולנו בעד באר שבע בזירה האירופית. אז מריבור, היריבה שלה בפלייאוף לליגת אלופות, היא יריבה אפשרית בהחלט. לגמרי. אני רואה אותם בליגת אלופות השנה. חוזרים אליך, אושרי, סליחה על הקטיעה הזו. בכל מקרה, עוד פעם, הנקודה היא שזה לא משהו שקרה בהפתעה, זה תהליך שלי לפחות היה ברור שזה מה שהולך לקרות, לצערי זה נגמר, וקרה בצורה מאוד מלוכלכת, כמו שאמרתי, בצורה, אתה יודע, לא גברית ולא ישירה, שאם באו אומרים לי את זה בצורה מקצועית, שלא רוצים אותי במועדון, אני חושב שהכל... זאת אומרת, אמרו, מי אמר? אוסידון, קאץ, קלינגר, אורן... לא, זה לא הנקודה. לא, אבל מי אמר? אתה אומר, אמרו, מי אמר? הקוד הסיום הוא היה לא נעים. אני אומר עוד פעם... אבל אתה יודע, אני יודע שהרבה בחיים, זה איך מציגים את הדברים, איך אומרים אותם, איך מסבירים אותם. אני חושב שגם יש הרבה משמעות לאיך הציגו את הדברים ואיך הם נאמרו, באיזה טון, באיזה אווירה, באיזה טונציה. מי אמר? איך אמר? קודם כל, לשבת קיץ שלם בבית, זה אומר הכל בלי לקבל טלפון. כמו שהתחלת, אתה יודע, את הרעיון. אני הייתי קפטן הקבוצה, גם אם חושבים שהם... אני לא מתאים, יש דרך לעשות את זה, ואני לא צריך לקבל בתחילת יולי, בתחילת האימונים, לקרוא לי לשיחה, ובשיחה ממש כאילו לא להיות איתי ישיר, ולהגיד דברים בשביל שלצאת נחמד, או אני מדבר על ניר כאילו בשיחה, מעבר לזה שיואב לא יצר קשר במספר חודשים האחרונים, אתה מבין, אז אתה נמצא בסימן שאלה אחד גדול, דברים לא מתנהלים ככה, דברים לא צריכים לקרות ככה כלפי אף שחקן, ואני חושב בטח, אתה יודע, גם אני, שהייתי כל כך מזוהה עם המועדון, שנתתי כל כך הרבה למועדון, אז לסיים בצורה כזאת, או לעבור מסע כזה, זה לא הכי נעים. אמרת שיואב קץ לא יצר קשר כבר כמה חודשים. אתה ניסית ליצור קשר, או שזה לא מתפקיד? לא צריך. אני שואל, לא יודע, אני שואל. קפטן, אתה יודע, קפטן, לקפטן יש קו פתוח, אתה יודע. כן, אבל הוא סיים חוזה, אז באופן טבעי, יואב צריך... כמה דברים, קודם כל אתה ניזון, ואתה יודע, אתה בחיפה ואתה שומע, לא צריך להיות חכם גדול, גם דורון יודע שהם אמרו לו בצורה גלויה, שהם לא רוצים אותי, אתה מבין, הם כן טפטפו ואמרו לכל מי ש... כן, אבל עדיין, אם עניתי במקומך, אני לא הייתי בונה על מה שאומרים לי מהצד, הייתי רוצה לשמוע את זה באופן ישיר. לא נכון, אבל המסר עובר בצורה מאוד ישירה, מאוד ברורה. שלא רוצים אותך במועדון. צריכים לכבד אותו ולקרוא לו, והיו להגיד לו, מה יש פה? זה לא... ככה מנהל תקין הולך, נכון. לשמוע... דרך התקשורת, זה בלתי אפשרי. לא רק דרך התקשורת, דרך הרבה אנשים. שטופים, שמועות, ככה, זה משהו. בדיוק. זה לא נעים, אתה יודע, זה לא... האמת, גם אם אושרי רוצה להתעלם מזה, בסוף זה מחלחל, כי אפשר להתעלם, אתה גרפו, אתה נמצא פה, אתה מסתובב. כשאתה שומע את אושרי ואתה רואה את העיד הזה, שאומר זרקו אותו כמו שקית של זבל, אתה, זה כואב. דברים קשים, אתה אומר, כמו שקית של זבל. קשים מאוד, בהחלט. אז זה דברים קשים מאוד של שחקנים ש... זה לא פשוט. יצאו מהפועל חיפה. קיבלת תגובות מאוהדים, סימסו לך, חבר'ה, זה לא עובר ככה, אפרים גבאי יושב כבר שנה וחצי, שנתיים. מה אתה באמת? איפה זה נסגר? הוא ממשיך לקבל את השכר ושום דבר. צריך להיות. חבר'ה, יש פה אנשים יקרים שמזוהים עם הצבע האדום של הפועל וצריך לכבד אותם יותר. ככה אני רואה והפועל חיפה חייבת לשנות את הגישה. אושרי, מה מכאן? בעיקר, אוי, סליחה, אתם שומעים אותי? מצוין, כן, שומעים. עשה בזהירות רק. אני אומר שכרגע, רק אתמול אני באמת יכלתי להתחיל מסע ומתן מול קבוצות. התחלת? אני בודק, אני חושב שבשלב כל כך קריטי בקריירה, אני צריך לקחת משהו שנכון לי ולא לקפוץ על כל דבר שמציעים. גם אם זה אומר שאני ארד לליגה לאומית, אתה יודע, מן הסתם אני ארצח לקבוצה שכן המטרות שלה זה לחזור לליגת העל, או להתמודד לפחות על הכרטיס. גם מבחינה כספית זה ירידה תאומית לאומית, אתה יודע, אם היה לך 120 אלף דולר בהפועל חיפה, לאומית זה מדברים על 80-70. פחות, ברור שמן הסתם אתה נפגע כלכלית ברגע שאתה לא משחק, ואם אתה בטח יורד לליגה לאומית, אבל זה פחות... אבל הוא רוצה לשחק, הוא רוצה מסגרת. כרגע איך אתה שומר על כושר, איך אתה מתאמן? רובי שפירה, פעמיים שבוע. לא, אני מתאמן, יש לי מאמן כושר שלקחתי, ונהניתי באמת להזמנה מאוד חמה מקבוצת האוהדים. אני הולך פעמיים בשבוע, אני שומר על עצמי, בעיקר נהנה שם, וזהו, לא מעבר. אושרי, מה נאחל לך? באמת, אני מי שמלווה אותך מהנוער, בחור מדהים, דעתן, אומרת שלא, הבאת לנו לא מעט כותרות. רגע, רוצה להגיד משהו. כן.
לא, אני חושב שמכל הסיפור הזה שאתה אומר מה נאחל, אני חושב שנאחל בעיקר לקבוצות שאנחנו רואים סאגה בלתי נגמרת. זה לא רק בהפועל חיפה, אני במקרה הקורבן בהפועל חיפה, אבל התייחסות לפעמים לשחקנים לא ראויה זה להיות הדין. אתה יודע שלפעמים גם אם אפשר רוצים לסיים קשר מסוים, יש דרך ושחקנים הם לא עבדים. בקצור, יש פה בעיה עם מעמד השחקן וגם מעמד המאמן במדינה שלנו. לא, זה בעיה כלל ארצית, אני מדבר על הכבוד לתת לשחקנים שגדלו במועדון, זה, תשמע, זה לא שחקן, לא בא איזה זר כמו אולפסון, שאמרו לו, תשמע, אנחנו לא רוצים אותך, שב בצד. זה שחקן שגדל, חבר'ה, זה בא מהמאיים של הפועל חיפה. אז שהוא ירגיש ככה, חבל וכואב, אני אומר לך, אמיתי כואב. מה אני אגיד לך? מסכים איתך. אבל אנחנו מחזיקים לך אצבעות, ואני חושב שהמקום הכי הוא ראוי לך זה הפועל תל אביב. ואתה יודע שבסוף הטובים מצליחים, אז יהיה בסדר. ועכשיו שים הכל בצד, נקה את הראש ותעשה לזה לאשתך אחלה של סופה שמולדת, כי זה מה שבאמת חשוב. אם תשאיר נפרדנו ככה, אתה יכול לשים גם. תודה רבה. אושרי רועש, תודה רבה, שיהיה לך סוף שבוע. שבת שלום מבורך, תבלו. בואו נשמע טיפה על ההגרלה של באר שבע, גילת מריבור כמו שאמרנו, ונגיד עכשיו צהריים טובים ליעקב זיו, ספורט אחד, אהלן יעקב, צהריים טובים. אהלן, מה נשמע? בסדר גמור, הגרלה נראה לי פנטסטית קיבלה פה על באר שבע. ככה, זה מה שבא לי האינסטינק הראשוני שלי. יחסית זה באמת, אתה יודע, אבל עכשיו יכול להיות מצב הפוך, שבאר שבע בא עם כל הלחץ עליה, כי היא הפייבוריטית פה במשחק הזה, במפגש הזה. איפה המשחק הראשון אגב? נדמה לי שבבאר שבע, אבל אני לא משוכנע. עוד משמעותי. כן, אבל תשמע, אני חושב שבאר שבע צריכה לעבור את מריבור. קבוצה שגם, דרך אגב, דודו דן, יש לנו שם את מרואן קבא, וסולניך היה... היה, עכשיו הוא מתאמן במכבי חיפה. אז הוא כבר, לדעתי, הוא יוחתם בבאר שבע, רק בשביל להיות יועץ. גדול. של ברק בחר. הקבוצה גם לא השתנתה כל כך, כי יש לנו, אנחנו מכירים שם לפחות שני שחקנים שהם הכי טובים, זה... מרקוס סוורס, באמת 33 חלוץ שלהם, שהוא דרך אגב נחשב לאחד שמאוד מאוד אוהב את ישראל, הוא דתי, הוא נוצרי דתי, והוא ביקר פה הרבה פעמים במקומות הקדושים, והוא השחקן, הוא האלוהים שלהם, זאת אומרת, שחקן שבאמת כבש ים של שערים, רשום לי פה 310 הופעות, 123 שערים. זה דבר באמת יפה מאוד. והשני הכי מפורסם זה לוקה זכוביץ', הוא הבן של זלטקו, שחקן הכי מפורסם אולי של סלובניה, ששחק במונדיאל 2002, רב עם המאמן, היה שם סיפור שלם, אבל הוא בעצם אחד השחקנים הגדולים שלהם, הוא המנהל המקצועי גם במועדון. בוא דבר על הסיכויים, יש סיכויים להחתך, כמי שמכיר את שתי הקבוצות? אני חושב שצריך ל... אני הייתי מעריך כמו 60-40 לבאר שבע. נכון, אני הולך איתו. אבל פה שוב, באר שבע צריכה לעמוד הפעם במצב הפוך, פסיכולוגית, שהיא המועמדת ו... אתה יודע, הלחץ עליה מכיוון הפוך. תשמע, מה שהיה במשחק האחרון של באר שבע זה הזוי. זה היה בניגוד לכל הציפויות, אתה יודע, הם עשו את כל הטעויות האפשריות, אוגו בועט פתאום פנדל, הכל הלך להם שם, וטרח איזה גול דרדלה של גדיר שם שפוגע. בכדורגל צריך גם מזל לפעמים. והמזלים הטובים. והמזל היה פעם הטובים, ואנחנו שמחים שהם עלו, ואנחנו מפרגנים להם. לודו גורס קבוצה הרבה יותר טובה מבאר שבע. ברור. בגלל זה אני אומר, תראה מה זה, הכל היה נגדם, והם הצליחו יפה, כל הכבוד להם. אוקיי, אנחנו נמשיך לנעקוב. המזל ממשיך לשחק להם פנים, גם בהגנה. כי הם טובים, המזל הולך עם הטובים, אין מה לעשות. תמיד כיף בישראל שיש קבוצה בליגה אירופית, בליגת אלופות, אז נאחל להם כמובן בהצלחה, ונמשיך לנעקוב. יעקב זיו, ספורט אחד, תודה רבה, שבת שלום. ביי, ביי, טוב. שבת שלום. אז מה הריבור, שהיינו בה? מגרש מאוד הלוואי. אוקיי, אנחנו ממשיכים עכשיו, חוזרים אל הזירה המקומית שלנו ואל מכבי חיפה. ועכשיו נגיד שלום לאופיר. אהלן אופיר. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. אהלן. אהלן, אהלן. רועד מכבי חיפה, נכון? מה זה מכבי חיפה? רק מכבי חיפה. תמיד. בודק, אתה ביטחון, אתה יודע, יש כמה, יש לנו פה במערכת קונה, אופיר. כאלה וכאלה. וידאתי. האמת שהתוכנית שלכם מזוהה עם מועדי חיפה, שתי הקבוצות, ונראה לי שזה מכבי חיפה.
הרוב זה מכבי חיפה. באופן טבעי, אתה יודע, גם באצטדיון אתה רואה את כמות המנויים בהפועל במכבי, אז... מכבי חיפה שונה אז מעולם הייתה קבוצה דומיננטית. קח חשבון, מכבי 16,000 מנויים כמעט, הפועל 1,000. אז זה ההבדל. זה היחסים, ואנחנו פה נותנים במה פתוחה לכולם. מי שמתקשר ומחלק עולה לשידור. אוהבים את הפועל חיפה באותה מידה כמו את מכבי חיפה, כמו את כל שבוצה. יש עובדה ברורה שלמכבי חיפה יש רוב שולט של אוהדים, ולכן הם גם יותר דומיננטים חיפה לשידור. טבעי לחלוטין. אבל אנחנו עדיין מחכים לאוהדי הפועל חיפה שיעלו. כן, מה קורה אופיר? בוא נדבר על מכבי חיפה, כי אתה יודע מכבי חיפה, נכון? או שנדבר על הפועל חיפה נגד דקו. לא, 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 בוא נדבר על מכבי חיפה. אוקיי. רק מכבי חיפה, להפועל חיפה, להכן להם להפסיד לנו בדרך. יש לנו 3 דקות, שכולן שלך, על מה נדבר? אוקיי, אז אני קודם כל, ברור שאני רוצה לדבר על הנושא שכולם מדברים, ואני, באמת אני אגיד, חבל בכלל שהם מייחסים לו חשיבות, אני חושב שהם, כל הדיבור על אלי רנטה, אני חושב שהוא נובע מאוהדי, מאנשים שהם שדרנים, שהם אוהדי אלי רנטה, והם עשו מזה כזה סימפוזיון גדול, כי אני אומר לך ש... מבחינתי, בתור רועד מכבי חיפה, ואני לא, אתה יודע, יש ילדים, גם הבן שלי יש לו מנוי ביציע הצפוני, ואני בתור רועד מכבי חיפה, 40 שנים, המון שנים, 30 שנה, אני יכול להגיד לך שאני מאוד שמח, מסיבה פשוטה, שאלי רן הולך ממכבי חיפה, קודם כל, אני לא הייתי רוצה ש... בוא נגיד ככה, שמבחינתי הוא לא דמות שהייתי רוצה שהבן שלי יאהב אותו, כמו שאתם אמרתם, ילדים עשו, מחאו לו כפיים, בהצגת החולצה והוא לא התייחס אליהם, אני לא חושב שזה התנהגות. לאורך כל השנה, כל הזמן שהוא היה כאן, אני לא חושב שהוא תרם כלום למכבי חיפה, לא, אף פעם לא נתן לאוהדים פידבקים משום כיוון. הילדים, חלק מהילדים, אני לא יודע למה התאהבו בו, הוא לא נתן בכלל גולים, הוא נתן השגות גרועות מאוד, היה פצוע הרבה זמן. אני חושב שהנושא של אלי רנטה מוצא כבר, דיברנו על זה הרבה, הסברנו את עמדתנו, גם אוהדים. ואנחנו רוצים באמת לשמור. אני רוצה שאוהדים ידעו, לא ישמעו חברי אלי רנטה שאוהדים אותו, מסנגרים עליו ואומרים שהוא כן רצה. תקשיב, חבר שלי ראה אותו בחיפה ושאל אותו, אלי רנטה, מה קורה איתך? למה אתה אומר לו, תקשיב, הנסיעות קשות? הוא אמר לו, חד משמעית, אני לא רוצה להישאר במכבי חיפה. ואני מכיר משפט, זה לא משנה אם זה בעבודה, לכל אדם יש מחליף, וגם אתה דולב, אם העובד הכי טוב בעולם, לבוא ויגיד לך שהוא לא רוצה להישאר ברדיו חיפה, אתה תגיד לו שלום, תודה רבה לך ולהתראות. יפה, זה השורה התחתונה, מה כל כך קשה? לא משנה, גם במערכת יחסים עם סליחת דרום, ואתה תגיד מה שאתה רוצה, גם עם בחורה, גבר יצא עם בחורה, והיא תגיד לו שהיא לא רוצה, וזה להפך, תמיד אומרים שלום ולהתראות, הכבוד של הבן אדם והמועדון הוא לפני כל שחקן, ולפני כל עובד בעולם, ולא משנה מי הוא יהיה. אנחנו רוצים... נעים הרבה לברצלונה, אמר להם, אני הולך, אמרו לו, תודה רבה, תודה לשלום. נכון, שהם ניסיונות, גישושים, דיברו, ניסו. העניין, אנחנו רוצים שלאלירן יהיה טוב. בהצעה לשולחן, שלום ובאי. ואנחנו רוצים שלמכבי חיפה יהיה טוב. בקבי חיפה ואלירן, יש כבר גישושים מאז ינואר וגם משנה שעברה. זה לא חדש, המסע הזה. אלירן עטר, כשהוא חזר מניז, קודם כל הוא רצה לחזור למכבי תל אביב. אנשים, אני אמרתי לך, כשאנשים מסנגרים אליו, הם מסנגרים לא נכון. כשהוא חזר מניז, הוא בדק קודם כל את מכבי תל אביב, וזה אבי, לא רצה שהוא יחזור למכבי תל אביב, ולא סתם הוא לא רצה, ושנה הבאה הם יבינו למה, למה הוא לא רצה, כי אלירן עטר, בדיוק כמו שהוא עשה במכבי חיפה, הוא עשה בכל הקבוצות שהוא היה. יפה, והוא, ואחר כך אנחנו היינו ההזדמנות שם, לא רצה אותו. הוא יצליח שם, והוא יצליח, שם למה לא? אני מבחינתי שיצליח. בואו נסתכל על הצלחת שלנו ולא של האחרים. בדיוק ככה, מכבי חיפה מתקדמת עם הפנים לקאיו מצד שמאל, חלוץ מרכזי מטרה, ובוזגלו מצדים עם בעתיד. מי החלוץ מרכזי מטרה? אם הדמרי היה עכשיו מחלים, אז דמרי היה כבר בליגה. אתה יודע, יש לי תחושה שאנחנו לא נראה אותו מחלים כל כך. אני מקווה מאוד שכן. תשמע, לדעתי קצת יחזירו אותו יותר מדי מוקדם. הוא היה צריך עוד איזה שבוע או שבועיים, אבל בינתיים הם לא עוד דמרי. אז יהיה חלוץ צריך לרצות מלמד, מלמד רוצה אירופה. בריאות, רק בריאות. אז בוא, בינתיים יש לך עוד את שון. לא, זה לא מספיק, צריך להביא עוד חלוץ. טוב, אופיר, איך אתה מתרשם מהמשחק של מכבי חיפה נגד סכנין? אני חושב שיש לנו קבוצה. זה קודם כל, אני יכול להגיד, אתה יודע, להגיד טובה, לא טובה, עדיין. אבל ראינו קבוצה, נכון, ראינו קבוצה, ראינו משהו תוכנן, ראינו משהו שמחויבת. לא, לא, אני להבדיל מהשנים האחרונות, מה שאני ראיתי במשחק, ובכלל מה שאני מתרשם מההחתמות של גיא, שהוא מביא שחקני בנקר על כל עמדה, כלומר, אם דוסן תוכיח את עצמו פתח תקווה, הוא בא, לא נתנו לאיזה ילד שעלה מהנוער הזדמנות, אולי הוא יהיה בסדר, זה לא היה איזה סימן שאלה. הביאו בעלמים טובים, הביאו הם מגנים שלקחו טראבל, והביאו הם מישהו כאלה ששיחקו, והאמת, יש קבוצה. כמה היא תהיה דומיננטית וטובה בליגה שלנו, אנחנו נראה את זה, ולפי דעתי במחזור התשיעי אנחנו נדע איך הקבוצה שלנו. לפי דעתי, אנחנו נראה קבוצה טובה. והאימור שלך לקראת מחר, 9 בערב, סמי עופר, נגד קריית שמונה, מחזור שני של גביע הטוטו? האימור שלי,
כן. האם הוא רוצה לי שאופיר מזרח ייתן שני גולים, הילד הזה, תשמע, הוא לא מפסיק להפתיע אותי, הוא תותח עולם. יש לו כדורגל טוב. אגב, דורון. כל אוהדי אלירנטר, תתכוננו, תקשיב טוב מה אני אומר. כל מי ששומע אותי עכשיו, כל אוהדי אלירנטר, תקשיבו, תקשיבו טוב. אופיר מזרחי, שחקן שאתם הולכים לאהוב, ילד מקסים, משחק כדורגל נפלא, בן אדם נפלא, תזכרו את השם הזה, סוף שנה הבאה הוא יהיה שחקן העונה אם אנחנו נהיה טובים. עסקה טובה, עסקה טובה. אני רוצה לספר שאני פה מזהה תסמין, מאוד יפה. קודם כל אני מסכים מה שאתה אומר, יצא לי לפגוש את אופיר מזרחי, שוחחנו 3 דקות. קורא ילד צנוע. כן, לגמרי, מסכים. שקט. עובד, עובד במגרש. שרוצה לבוא ולהוכיח את עצמו ויודע מאיפה הוא מגיע ולאן הוא הגיע. הוא יודע לאן הוא הגיע, זה אחד. הזדמנות. ואני כבר מזהה פה את החיבה של האוהדים כלפיו, שגם הם זיהו את זה. אני רואה את זה בהודעות בוואטסאפ, אני רואה את זה בפייסבוק, אני רואה את זה בקבוצות. אתה יודע ממה זה נובע? אתה יודע ממה זה נובע? האוהדי מכבי חיפה רוצים לראות אנשים מחויבים במגרש. אנשים שעובדים. שבאים לתת את הכל. יכול לתת כדור פחות טוב, זה פחות מעניין. דורון, אבל תפסיק להגיד את זה. זה לא נכון שאנשים רוצים לראות רק מחויבים. אנחנו ילדים באים. לא, אתה לא יכול להגיד שלא היו פה שחקנים גדולים. אבל היו פה. או כמה שחקנים היו פה. חן עזרא ושכטר. אתה לא יכול להגיד עליהם שהם לא שחקנים. חן עזרא היה מחויב לקבוצה. אני לא דיברתי כרגע על הקטע הזה. אני לא, אני מדבר על משהו אחר. היו פה שחקנים עם לא מעט שמות. מה אתה מחויבות? מה לא על זה? לא, רגע, לא. אופיר מזרחי, אתה רואה משהו שונה. אתה רואה כישרון, מחויבות. חן עזרא גם כן היה כישרון ומחויבות. כן, חן עזרא היה לו, אבל עם הזמן לא היה שמחה. לא היה שמחה. לא היה שמחה שאתה, אני רוצה שחקן. הוא לא שיחק, לא היה שמחה. שחקן שלא משחק ושמח בכל מקום בעולם. אני רוצה, חן עזרא היה מחויב, אבל לא שמח. אם שחקן לא שמח, זה חסר לי מאוד. והיו פה הרבה שחקנים לצערי, לא שמחים. אנחנו צריכים להתקדם, אופיר, תודה רבה לך, שבת שלום. תודה רבה לכם, ונקווה לשתיים. שבת שלום. ביי ביי, להתראות. אחרי הפרסמות, עוד אוהדים, אפשר להמשיך ולהירשם גם בשידור האחראי שלנו בפייסבוק, בעמוד של הפאנל, וגם ב-0526-250-250, הודעת וואטסאפ. מיד אחרי הפרסמות, נגלה מי עונה, מי ענה נכונה על החידה לשישי, וגם לוקח ארוחת בוקר זוגית וקפה גרג חורב, פרסמות, כבר חוזרים. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. בראשון, ארקדי דוכין מגיע לזפה חיפה, לשיר וגם לבשל. מי מצחיק אותך כשאת עצובה? השף והזמר ארקדי דוכין מגיע למופע אינטימי וסוחף, וגם לבשל לכם את ארוחת הערב, והכל בשידור חי, כאן ברדיו חיפה. כרטיסים ניתן לרכוש בכוכבית 90-80. ארקדי דוכין לייב בזפה חיפה, ראשון 10 בלילה, רק ברדיו חיפה. אחרי הניצחון הראשון של הירוקים על סכנין, לקריית שמונה לא יהיה קל בסמי עופר. בשבת, הסיבוב השני של גביע הטוטו יוצא לדרך, והפאנל של רדיו חיפה בשידורים ישירים. ב7:30 הפריגיים, ב9 שידור חי ומלא של המשחק, ומיד בסיומו הניתוחים, התגובות ואתם האוהדים. מכבי חיפה נגד עירוני קריית שמונה, ברדיו, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. כי יש דברים ששומעים רק בספורט של רדיו חיפה. ירוק עולה עולה כל החיים איתך מכבי עד יומי האחרון. תתאמן, תתאמן, זה חשוב, אבל מנוי כבר עשית? מכירת המנויים של מכבי חיפה לקהל הרחב נפתחה. זה הזמן לעשות מנוי לעונת 2017-2018. לרכישת מנוי חייגו ל-04-770-4444 או באתר האינטרנט של מכבי חיפה. כאן דודו הררי, מנכ"ל החברה לפיתוח אקו עתיקה. לאחר פסטיבל האופרה, תתקיים בין השישה לתשעה באוגוסט זמריית הנשמה הבינלאומית, עם מקהלות מארץ ומחול. וגם רביעיית הגולדן גייט יכבשו את העיר. בואו לשמוע צלילי נשמה באקו עתיקה, באולמות האבירים ובחצר המצודה. מחירה חסרת תקדים לרגל השיפוצים. המבצע עד גמר המלאי. חיפה מול קניון לב המפרץ. קומו, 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 COIL. עכשיו בפרפקט ליין, 10 מטרים מטבח כולל שיש, כולל הובלה והתקנה ב13,000 שקלים מלבד. פרפקט, פרפקט ליין. את
הפירות והירקות הכי טריים קונים בספיד קריית חיים, שיווק סיטונאי וכימונאי. למשלוחים 8-410-009, סניף הדגל, האצטדיון 16. מאזינים יקרים, עיריית חיפה יצאה במבצע להפחתת חובות הארנונה שהסתיים ב-30 בנובמבר 2017. במהלך המבצע תעניק העירייה הפחתות משמעותיות מארנונה לבעלי חובות המתייחסים מתקופה שעד ל-31 בדצמבר 2014. פרטים מלאים על המבצע מובאים באתר העירייה ובמשרדי האגף לאכיפת הגבייה ברחוב ברוולד 5 או בטלפון 04-83-572-83. לראשונה בצפון, פסטיבל הפליימוביל הגדול מגיע לקניון שער הצפון. בואו להנות ממתחמי דמיון, יצירה ומופעים לכל המשפחה. עד 17 באוגוסט, קניון שער הצפון, קניון המשפחות של הצפון, מתחם איקאה. פרטים נוספים בפייסבוק ובאתר האינטרנט. שאלנו מתקינים איזה מזגן לקנות בקיץ. פמילי, רק מזגן פמילי, ועכשיו עם 7 שנות אחריות לסדרת פרימיום טיטניום. פמילי רק בקל אוטו, סיטרואן ברלינגו, 0 קילומטרים, שנת 2017, רק ב-98,500 שקלים בלבד. שלום, כאן יעקב שחם, עורך ידיעות חיפה. יש דברים בחיים שאתה חייב לדעת. אנשים מצליחים קוראים את ידיעות חיפה. תכניס את זה טוב טוב לראש שלך. תעצרי! מה את חושבת שאת עושה? רק העליתי את הבגדים והסמיכות מהחורף לארון. לפני שאתם מעלים את הסמיכות והבגדים מהחורף לארון, שילחו אותם לניקוי בקלין ווש. ועכשיו, מבצעי הנחה מיוחדים לסוף העונה. התקשרו עכשיו לקלין ווש, 852-6622, והשליח שלהם יגיע עד הבית. קלין ווש, 852-6622, רחוב שיבת ציון 1. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. חזרנו הפאנל 1.33 כאן ברדיו חיפה 175, גם באפליקציה, גם באתר וגם בפייסבוק לייב, בעמוד של הפאנל, שלום לכולם. דורון, אני מקנה בבאר שבע, דיברנו עכשיו פה בפרסומות, כן. על ההגרלה, על מריבור, קבוצה שבאמת אפשרי לעבור אותה, חייבים לעבור אותה באר שבע. לגמרי, אני חושב שבאר שבע באמת קיבלה גרן לנוחה, והלוואי ותעבור ויהיה לנו קבוצה בליגת האלופות. בינתיים אני גם רואה כאן שמכבי תל אביב... מי קיבלו? עוד לא קיבלו, אבל... את מי אלירן עטר? או קבוצה אוסטרית אלטך, או נורווגית, רוזנבורג. וואלה, עוד פעם רוזנבורג. גם אקסיט שזה. כן, הכל בקיצור. אז כן, אבל זה צומצם לשניים. הכל מעגל. אז או רוזנבורג, או אלטך, האוסטרית. יש גם, יש עוד כמה אופציות, אבל הם, אחרי שצומצם, הם הבחירות שהם יכולים לקבל. אז בהמשך גם נראה, זה קורה בשעה 2, ההגרלה שלהם. רק מילה לגבי רובן ריוס. הוא נחת, והוא באמת ראינו את הפוסט שלו באינסטגרם, שהוא ירוק והוא חוזר, ואתה יודע, הוא עם זמל... הוא שם בקרום, כי הוא עובד ישראל, הוא בא לחופשה. ברור, יש לו עוד חוזה. אבל, אני אומר עוד פעם, אנחנו יודעים ש... הקהל מטורף עליו. והוא על הקהל. ואני חושב שמכבי חיפה מחפשת גם פליימקר. והוא יכול להוות אופציה טובה מאוד שהוא ישראלי, במידה ומצליחים להוציא לו כמו רוקביצה, את התהליך הזה של... אני הייתי הולך עליו בכל הכוח, ואז מביא חלוץ מטרה תותח, ולמכבי חיפה יש קבוצה, איך אומרים, בומבה? איך אמר גיא? בומבה של קבוצה. איך לא אמרת עדיין שום דבר על רובן עטר וצדוק מלכה שמדרימים לאשדוד? שלהם בהצלחה מכל הלב, גיא, את רובן אנחנו אוהבים מאוד. נכון שבשנים האחרונות לא הלך לו, אני מקווה שאשדוד תיתן לו את הבמה. ראינו מה קרה לרן בן שמעון, זה קרה לו, היה לו רק טוב, אז גם צדוק אוהבים אותם. כל מי שנמצא בפאנל מקבל רק מה שנקרא... ורק דורון נשאר פה. אנחנו נשארים באהבה, באהבה. איך אף קבוצה אותו לקחה אותך? כי ברגע שאני יהודי שאני פנוי. אוקיי, צריך לצאת הודעה קודם, הבנתי. טוב, בואו נדבר טיפה על הפועל חיפה, יש לנו אוהדים אדומים על הקו. שלום לדניאל. שלום, צהריים טובים. מה שלומך? בסדר גמור. דניאל, אנחנו נהיה איתך בעוד חצי דקה, אוקיי? יש לנו פה שיחה בהפתעה על הקו, ואנחנו רוצים עכשיו להגיד צהריים טובים לרובן ריוס, שנמצא בישראל. היי רובן. Hi, hello, how are you? Hi, Ruben, how are you? Welcome to Israel. Like you said, you arrived home. So, first of all, welcome.
And please, we are, you know, everybody is talking about, everybody saw your picture in the Instagram, all the friends of Maccabi Haifa. And we really want to know if it's only vacation or maybe to sign off for something. Maybe yes. No, just vacation. Just, I have a few days off and I take the chance to come to visit my friends. Let's say my Israeli family and just enjoy a few days that we have break. And then I will come back to Cyprus. You know, tomorrow there is a game against Kiryat Shmona at Sami Ofer. You will be a guest of the team. You will come to see the players? I don't think so. I have to do many things and I don't think so. What do you say about Ronnie Levy, you know? We have a good time now. We are working very hard this season. From the last season, he worked a lot to push the team to be better. And this season we start very good. All the people is working very hard, and we improve a lot with the team, with him. We are in a good way for get the success. Before we let you keep on your vacation, I know that you are still in keep in touch with a lot of people here in Haifa, your friends and fans of the team. You specific still watching Maccabi Haifa games? You are still watching them. You can tell us what you think about all the things that are going on the team? I can tell you that I follow a little bit because Haifa for me is a special place. And I will have in mind always, you know, and try to follow the match as I can. And what I can tell you, I wish all the best for the team, for the crowd. For me it's a special place. And always I'm going to be grateful for the people here, you know. They give me a lot of love and a lot of support, and I wish all the best, of course. Okay, so we wish you all the best also at Cyprus. And good luck. And you know, Doron, I think that there is a still chance maybe next year when Rayos will end his contact in Cyprus. Maybe then it will come to a good end. You never know. Yes. So we will be in touch in the end of the season, and we'll see what's going on with you. Okay, until then, good luck. Thank you very much. Bye-bye. תעשה חיים. Bye-bye. להתראות. הופה, איזה עברית. ביי, שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה. נחמד, אתה יודע, קצת צבע, קצת זה, אבל אין פה שום דבר רציני, כמובן שאין שום הצעה. ברור. הוא בא לחופשה בלבד, ונחל... יש לו חוזה לעוד עונה, אנחנו צריכים לזכור את זה, אבל אתה יודע מה, אם מכבי חיפה היו עושים איזה אולי מאמץ, והיו חושבים על האופציה הזאת, במיוחד שהוא יכול להיות ישראלי, שווה. אוקיי. שווה. טוב, קטענו את דניאל, אוהד הפועל חיפה, דניאל, אנחנו מצטערים, פשוט העסקנו את ראיוס והיינו חייבים לעבור אליו, אבל עכשיו חוזרים ישירות אליך ולדבר על הצבע האדום. בוא נפתח בשאלה ראשונה, ואחרי זה גם נדבר על מה שאתה רוצה לדבר עליו. עד כמה אתה מאוכזב מההפסד לאקו, או שאתה לא מאוכזב? קצת פרופורציה, משחק אימון, גביעת אוטו, לא קרה שום דבר. כי אני באופן אישי, אחרי כל ההחתמות, ואחרי כל המסיבת עיתונאים, ואחרי מה שקלינגר אמר פה בשידור, ראיתי והתאכזבתי. אז אני יכול להגיד שזה גם אני התאכזבתי, אבל לא יותר מדי, כי אני חושב שכל ההחתמות שהזכרת עכשיו, הן לא החתמות נפצות. הפועל חיפה פסת עם הראש למעלה, לדעתי, נגד במשחק הזה, דיברו על כפייבוריטים וזה, פועל אקו הגיעו עם, נראה לי אפילו עם הרכב של הנוער, של הילדים, אני לא יודע בדיוק מה היה שם. לא, דווקא עברו אצלם בבקרה, אבל אין ספק שזה פעם ראשונה שהם משחקים גם ביחד, אז הפועל חיפה... אבל היה את המחנה אימונים שעקבנו, שהיה תוצאות טובות, וכרגיל, כמו כל עונה בפועל חיפה, יש איזושהי הרגשה שמשהו השנה הולך לקרות, ואני לא חושב שהרכש עשו השנה, עם כל הכבוד למי שקנו, באמת, אני קראתי אחרי כל הזרים האלה, כי הפועל חיפה בשנתיים שלוש האחרונות נופלת עם הזרים אחד אחרי השני, אני לא זוכר פה זר שנשאר יותר משנה. אז ראשית אני חייב לא להסכים איתך, מכיוון שאני חושב שהזרים הם זרים טובים. השאלה היחידה היא, האם... אתה חושב שהשוער היה טוב שהביאו, ואתה חושב... השוער, כן, בוא, השוער הוא עדיין שוער יותר טוב ממה שהיה עד היום, ועם כל הכבוד, הבלם תמש, גבריל תמש, הוא בלם מצוין. גינסארי התחיל, עד שהוא התחיל לשחק, נירקלינגר הוציא אותו, אני לא אהבתי את החילופים של נירקלינגר. השאלה הגדולה ביותר, האם לא היה צריך באמת להצמיד לנירקלינגר את אמיר תורג'מן, כדי שיעזור לו? נירקלינגר, עם כל הכבוד, הוא מנהל מקצועי מצוין, מאמן
מאמן, אני אומר עוד פעם, יש לי כמה סימני שאלה, מכיוון שראיתי את החילופים הנוראים שלו ביום מול אקו, כל פעם שמישהו קצת בעט לשער והיה, התחיל להתעורר, הוא הוציא אותו. זה קרה עם עדן, אחר כך עם פלקוצ'נקו, ואחר כך עם גינסארי. אז משהו חסר לי בקטע הזה של ניר, ואני מקווה שאנחנו לא טועים לגביו. אני הייתי מביא את אמיר טרוג'מן כמאמן, קלינגר מחזיר אותו לתפקיד המנהל המקצועי. אבל זה מוקדם, דורון, מחזור ראשון של גביע הטוטו. אצלי אין מוקדם, אנחנו רואים דברים, רואים דברים מרחוק, זה כל העניין. איתנו אגב. מוקדם לדבר, אבל... כן. אבל ניר כבר נכשל בהפועל חיפה לא פעם ולא פעם. למה? באשדוד הוא לא נכשל כמאמן. גם. אתה קובר אותו פה עכשיו, דורון. לא חס וחלילה. אני אוהב אותו, אני רוצה לטובתו. אני רוצה לטובתו. מאמן שמבצע שלושה חילופים כאלה, זה לא יעלה על הדעת. אני יכול להבין חילוף אחד, אבל שלושה שהטובים שלך, אתה מוציא אותם? מה, אתה צריך לנצח? הוא מוציא להתבן בסד מכניס את שעשוע. שאלת אותו לגבי זה? מאוד קל, לא יכול, אתה יודע, כשאני עדיף לי... אתה יודע, לשמור לעצמי. שואלים, אבל אתה יודע, יש תגובות אחרי המשחק, אפשר לשאול למה הוא עשה את זה, מה הסיבה? בוא. אני אגיד לך, שאלתי איפה שצריך לשאול. אוקיי. לא אותו, את הבוס שלו. את הבוס שלו שאלתי בין היתר. נכון? אז קברת אותו. לא, לא, חלילה. קלינגר, אני אוהב אותו, הוא איש מקצוע, הוא בנה פה קבוצה לדעתי הרבה יותר טובה מכל מה שהייתה בשנים האחרונות. כמאמן, אני אומר עוד פעם, לא אהבתי את החילופים שלו. עדיף שיהיה ביציע כמנג'ר. אני חושב ככה. אוקיי, ברוך, רז, אוהד הפועל חיפה, איתנו לכם גם כן, שלום ברוך. שבת שלום, שלום וברכה לכולם. שבת שלום וברך. אני רוצה לשאול אותך קודם כל, לפני שנדבר על הפועל חיפה הנוכחית, המתחדשת, ועל המשחק נגד אקו, מה דעתך על כל סוגיית אושרי רואש, והפרידה ממנו הלא נעימה כל כך, בשון המתה? אני רוצה להגיד לך משהו, שאולי לא ימצא חן בעיניכם ובעיני אחרים, אבל יכול להיות שלא התנהגו אותו יפה, אני עוד פעם לא נכנס, אני לא יודע את כל הסיפור מקדימה ומאחור, אבל אני רוצה להגיד לכם, כל אלה שעכשיו מתפנים, לא רק אושרי רואש, והעזם עזם, וזהו, והשחקנים של קבוצות אחרות, כשהלכו לבנק להוציא את המשכורת, שנכנסה בדיוק בזמן, אז הפועל חיפה הייתה בסדר. הכל היה בסדר. אולי גם הם לא בסדר, כשאתה שומע שזוג רב, אתה צריך לשמוע את שתי הצדדים, אתה לא יכול לשמוע רק צד אחד. זה אחד. שתיים, יכול להיות שהפועל חיפה זה אתה, אני לא אומר שלא. אבל אי אפשר לבוא ולהגיד, צחקו אותי כמו שקית זבל, ולקחת את זה, ולהגיד, בן דוב ככה, והוא אומר ככה. חבר'ה, זה לא כצעק, אתה, כשהם הלכו וקיבלו את המשכורת, הכל היה בסדר. אלף אלפי הבדלות, שקרה מה שקרה עכשיו בירושלים, עם הגלומטרים האלה, אז אמרו, היה בדיחה שאומרת, כשהם באו לביטוח לאומי לקבל את הקצבה, אז הם היו מוכנים לעבור בגלומטר, שמה לא. אז בואו, חבר'ה. כל אחד צריך לעשות את החשבון של עצמו. יכול להיות שלא התנהגו איתם מספיק. יכול להיות שהדרך צריכה להיות קצת שונה. אני לא אומר שלא. הפועל חיפה, הפועל חיפה נותנת בית חם, רק שנייה. נותנת בית חם לאורך שנים. הפועל חיפה, אני אומר לך, כשאני מגיע לאימונים, אני גם מרגיש בית חם שם. יש משהו מיוחד במועדון הזה. אני לא צריך לשאול, אני יודע. אייל ברקוביץ' לא גדל במכבי חיפה בנוער, והוא גם אומר שמה מכיר. אז בוא, בוא, אנחנו מדברים ספציפית. אנחנו מדברים ספציפית, נכון? ראשית, זה נכון. לא צריך לעשות ממשהו כזה עכשיו להגיד ולהשחיר את הכל ואוי ואוי. לא, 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 לא משחירים. זה עדיין סמל שמרגיש רב, הוא דיבר באמת אתמול ודיבר היום ודיבר מהלב, ואפשר להבין אולי את הכיף שלו. אבל שכחת ששנה שעברה אלי כהן עשה לו משהו, עשה לו, שזה לא היה יפה, ומי שעמד על הרגליים האחוריות, זה היה יואב כץ, נכון? נכון, אז בוא, החבר'ה, אז בוא. הבנו אותך, אוקיי, בוא נחזור. שיהיו בריאים. בואו אנחנו נדבר על דברים אחרים. בואו נדבר על המשחק מחר. בואו נדבר ברשותכם. על המשחק מחר, אבל ברשותכם, כן. ברשותכם, אני רוצה לברך גם את הפועל באר שבע, גם את מכבי תל אביב, שהם עלו שלב, וכל הכבוד גם לבני יהודה. אנחנו עדי כדורגל. בני יהודה, שפו ענק. ענק, מאמן, תקשיב טוב. איזו החמצה אתמול. מאמן ענק יש להם, יוסי אבוקסיס. שיבוא את הכמעט עם השני. הייתה איזה עמידה תקציב. אני אומר לך שלא היה חסר כלום, שתהיה סנסציה עולמית אתמול. מסכים איתך, ומכבי חיפה צריכה מאוד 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 להיזהר במחזור הראשון נגד בני יהודה. נכון, עכשיו מבינים, אבוקסיס לא במקרה הביא פעמיים מצחנין לפלייאוף עליון עם סגל, לא, אתה יודע, ממש חצי סגל שם, מגיע לו שפור, מאמן ענק, ואני רואה לו... אם אפשר להוסיף עוד שתי מילים. כן. אני רוצה להגיד לכם משהו, כולם משחק ראשון. כבר אנשים מסיקים מסקנות, ההוא לא טוב, ההוא כן טוב, לא הביאו, כן הביאו. אולי תנו לאנשים לשחק משחק 2-3. מסכים איתך. גם אוברוב כשהגיע, קיבל 3 חתיכות מבטח תל אביב, רצו לשלוח אותו הבית. היית במשחק? היית במשחק? זה לא משנה. מה אתה אומר על החילופים של קלינגר? תקשיב, אני לא מאמן, אני לא יודע. מה זה אתה לא יודע? דורון, אתה מגזים, אני חייב להגיד שנייה. אני איתך, ברוך, אני איתך, ואתה צודק, ודורון מגזים פה לדעתי. אז מה, לשלושה חילופים? אתה מגזים. אז הוא עושה...
דורון, גם שעשה חמישה קלפים גרועים, אז הוא טעה פעם אחת, שייתה פעם שנייה, בשלישית תגיד שהוא לא מתאים. לא עכשיו. ראשית נכון, אבל מכיוון שאנחנו מכירים את ההיסטוריה של ניר כמאמן, ואני אומר, הוא לא סתם רצה להיות מנהל מקצועי, הוא לא... אבל הוא גם לקח אליפות בגביע. לקח בהיסטוריה של לפני 20 שנה. אני לא מאמן הזה. לפני 20... אני לא אמרתי שהוא לא מאמן. אני אומר עדיין שהציוות הנכון זה קלינגר, כמנהל מקצועי, ומאמן לידו. נשמה, אתה מכיר אותי שנים, וגם ראית אותי באימוני פתיחה של הפועל. נכון? ראית אותי ודיברנו, נכון? ברוך רז, בוודאי. אני אומר לך, תקשיב, אי אפשר אחרי משחק אחד, כן? לקבוע דברים כאלה, אי אפשר. אתה יודע שאחרי סטנויביץ' קבענו אחרי שבוע, ואותו דבר לגבי... אני אומר, בניגוד לאוהד הקודם, שהשוער הוא שוער טוב, והבלם הוא בלם טוב. אתה יודע מה, אני אגיד לך אחרת. הם זרים, לדעתי, יותר טובים מהזרים שהיו לנו שנה שעברה. אתה צודק, הזרים הכי טובים שהגיעו בשנים האחרונות, מה יש לדבר? נכון, עצר לתת זמן לכל דבר. הוא בנה קבוצה, הוא בנה קבוצה... אוקיי, חברים, אנחנו צריכים להתקדם. הוא בנה קבוצה מצוינת, רק שהוא צריך לדעת לעשות את החילופים, נכון? אני רוצה ברשותכם, לפני שנסיים, מחר, 19:00, הפועל חיפה נגד בני סכנין. וואו, משחק רש. ההרכב שאתם הייתם רוצים לראות מחר על הדשא, 11 פותחים. יהיה רוטציה. אתה שואל אותי? דניאל, ואחרי זה גם את ברוך. אוקיי. אני הייתי רוצה לראות את, כמובן, את מקסים פותח. אני הייתי הולך אל כל הכלים ההתקפיים שעומדים לרשות ניר, כי בסופו של דבר קביעת אותו זה בדיוק המטרה של להזל, לנסות את הרכבים, לראות מה הולך, ואני חושב שלא הייתי מפחד לראות עם הרכב הכי כפי שאפשר, רק בשביל לראות איך דברים מסתדרים, ו... אני חושב מסכמת לקראת פתיחת הליגה. רז, אמור שלך בתוצאה למחר? שמע, אני אגיד לך מה אני רוצה. תוצאה, מה אתה חושב, לא מה אתה רוצה. 2-0 הפועל חיפה, ואני יכול להגיד לך גם שהשחקן הזה שנכנס, קשוע קוראים לו, נכון? קשוע, כן. זה לדעתי, תזכרו את המילים שלי, נדבר עוד כמה. לא, הוא חלוץ, פוטנציאל. תגלית העונה. מקווה? נשמח מאוד, אמן ואמן. אם הוא ייתן לו לשחק עם בן בסט ביחד בחוד, ולא לבד, אז הוא יהיה תגלית העונה. אוקיי, דניאל, ברוך, תודה רבה לכם, שבת שלום. שבת שלום לרדיו חיפה, תענוג לשמוע אותך. תודה רבה, גם אותך, אחלה פרשן אתר, אוהד פרשן אמיתי. לשמוע אגודה הפועל, פתוחים, ככה צריך להיות. כן, אני מקווה שהשנה גם יבואו במונעים. אני מקווה שהשנה אוהדי הפועל יבואו במונעים למגרשים. נכון, יבואו, אני מאמין שיבואו. אגב, באמת, שאף אחד לא יחשוב לרגע, ניר בנה קבוצה מצוינת, על וייבי ילך להם, על וייבי הפועל חיפה, נראה אותה באמת מגיעה לאן שצריך לפלייאוף העליון, סוף סוף, אבל, אני מקווה, אתה יודע מה, יאללה, בוא נחכה עוד משחק שניים, ניתן לו את הצ'אנס הזה, ש... טוב, בוא נתעדכן עכשיו מה קורה קצת גם באתר האינטרנט של רדיו חיפה בעמוד הספורט, וגם מה קורה בליגות הנמוכות, נגיד שלום לכתב רדיו חיפה ליד הסולין, אהלן נסולין. צהריים טובים חברים. צהריים מצוינים, מה שלומך? בסדר גמור, בוא נתחיל עם משהו שקיבלנו הודעה לפני מספר שניות בכדורסל. מכבי חיפה הודיע שוויל גרייבס ממשיך בקבוצה לעונה רביעית, הוא חותם במדעי הירוקים לעונת המשחקים הקרובה. בעצם הם מעריכים לו חוזה כי הוא שיחק פה, אבל בוא נראה במהלך העונה אופר החימי ימשיך לבנות טלאי אחר טלאי כדי לבנות קבוצה גם לעונה הקרובה. וכמובן שגם אתמול אנחל רודריגז גם חתם בקבוצה, שיחק בעונה שעברה בצרפת, ורכז שכל הפורטו ריקו, קוסטה ריקה, מקסיקו, זה בכל החברים של ג'ף חתם בקבוצה. ובנוסף לזה יש גם את השלושה צעירים מהעתודה של נבחרת ישראל, עושה הרושם שמכבי חיפה מעלה הילוך לקראת העונה הבאה. היא נבנית מחדש למעשה? רק שאני אבין. נבנית מחדש, כן, נבנית מחדש. כן. יפה. טוב, מה קורה עוד בגזרה הצפונית, בקבוצות החיפאיות? בקבוצות המקומיות, הקטנות, ליגות נמוכות? בוא נתחיל עם אירוני נשר שעברה שבוע בבקרה התקציבית של ההתאחדות עם תקציב מינימום של 3 מיליון שקלים. אפרופו נשר, מם סמך רובי שפיר, תתחיק בעונה הבאה באיצטדיון העירוני בנשר, מעדיפים את נשר על המגרש באקו. אתה קורא יפה את מה שאני כותב במקומונה, יפה. יפה, ולסיום, מה שדורון לא יודע, יכול להיות שהוא יודע, אני עוד לא יודע. בוא נשמע. אני אפתיע אותך, יש גם דברים שהוא לא יודע. בוא נשמע, מה אתה רוצה להגיד לנו לפועל טירת כרמל על המאמן? לא, המאמן לא, אבל היא סיימה הבוקר בתיקו אחת במשחק האמון מול מכבי דאלית אל כרמל, סוף החודש היא תצא למחנה אימונים בשפיה, זה דורון כבר יודע. זה יפה, אתה קורא. זה דורון כבר יודע. ובקרוב יחל שיתוף פעולה פורה בין מחלקות הנוער של הפועל טירת כרמל ומכבי חיפה, כחלק מהמעבר של משרדי מכבי חיפה מהכרמל לכניסה לטירת כרמל. זה סופי אגב המעבר לשם? המעבר כן, זה כבר עניין שכבר היה שיחות בין אסף. היה כבר שיחה בין אסף לראש העיר. אז לא בסמי, אה? הייתה שיחה בין אסף בן דוב לראש עיריית טירת כרמל אריה טל בימים האחרונים. רוצים לבנות מערכת יחסית כמו שיש למכבי חיפה עם נשר, עם אירוני נשר, רוצים לבנות את זה גם עם טירת כרמל, בוא נראה אם ביטל הדרך. יפה, יפה מאוד. אוקיי. אגב, נשר, מה עשו אתמול במשחק גביע הטוטו?
אני לא אגיד לך שאני יודע, כי אני לא יודע. אתה גדול, התקלתי אותך. אני לא אגיד לך שאני לא יודע. אני לא אגיד לך משהו שאני לא יודע. גדול אתה. יצאת מזה יפה, אסולין. אבל שיחקו אתמול בלוד מול נצרת עילית. אמיתי, גם אני לא יודע את התוצאה. טוב, אלעד, תשאר איתנו. אנחנו רוצים עכשיו להגיד צהריים טובים ליוסי כהן. אלן יוסי. אהלן, צהריים טובים חברים. יוסי כהן, חברת נקסט אורבן, אבל במקרה הזה אני רוצה להציג אותך לא רק בתור הספונסר של הטורניר עליו מדבר, אלא גם כשחקן כדורסל בעברו, שהולך, הבטחת לי לפחות 12 נקודות בטורניר, שעליו תספר עכשיו בדקה וחצי. טוב, אתה שם אותי במקום קצת בעייתי, כי אני לא בכושר, אבל... מאמינים בך. מה הוא שחקן כדורסל? מאמינים בי. בעברו השחקן כדורסל. מה הגובה אגב? כי בלפי התמונה אני לא רואה שאתה כזה גבוה. 1.89 מטר, לא גבוה, רכז על הכיפה, שיחקתי בעבר, סביר לחלוטין. 1.89 מטר, אל בעיה עליי. אבל יש פה, אבל טורניר מאוד חשוב. יש פה טורניר, קודם כל, אני אעשה זה קצר, פנה אליי שמעון חן, שמעון חן הוא מאמן של הפועל נווה שאנן בליגה ב', שהחליט לחבר את הכדורסל לקהילה בנווה שאנן, מה שלא היה שם הרבה מאוד זמן. כחלק מהחיבור לקהילה הוא החליט יחד עם עורך דין טל שדה להרים טורניר לזכרו של רב סמל אלעד רם, זכרונו לברכה, בן העיר שנהרג במלחמת לבנון השנייה, ממש 14 שעות לפני סיום המלחמה. ואנחנו החלטנו, הוא קרא לי ואמר לי, תשמע, בוא נעשה משהו טוב, ומיד נרתמתי לעניין. המטרה היא בעצם להרים ערב לזכרו, שבו הרבה משכונות נווה שאנן יבואו לטורניר. בטורניר התחרו 4 קבוצות מקומיות, קבוצת עיתונאים, קבוצה של בנק דיסקונט, קבוצה שקראנו לה נקסט אורבן והפועל נווה שאנן. בני המשפחה היו חלק בלתי נפרד מהערב הזה, הם ליוו את כל התהליך של הערב. אשתו של אלעד, זכרונו לברכה, תישא דברים בתחילת הערב. אני רוצה לומר המון תודה לשמוליק זגרי, מנהל רשות הספורט, שהוא נרתם גדול להרים את הערב הזה. תמיד עוזר, תמיד שמוליק זגרי. תמיד, תמיד, תמיד. כל מה שביקשתי ממנו, כל מה ששימון ביקש ממנו, הוא ממש נרתם ועזר לנו בעניין. אני קורא מפה לכל תושבי העיר, במיוחד לשכונת נווה שאנן, לבוא ולעודד. זה לא ערב, אמנם זה ערב של ספורט, אבל יותר בכבוד. דורון, אני רוצה להספר לך משהו. דבר. א', ארוש מעדכן שניצחו 3-2 נשר. נשר ניצחו אתמול 3-2 את... יפה, פתחו ברגל ימין, יפה מאוד. ותכף אני אסגיד לך משהו שקשור ליאנקל'ה שחר ואלירן עטר. וואלה. כן, מאוד כמה רגעים. על מה שנאמר שם. בזה עכשיו. איך אתה... ביהלום. מקבל את זה ב-SMS. אז בוא תספר את עלי. לא, תספר את עלי. טוב, בוא רק נשאר עם יוסי, כן, בבקשה יוסי, אז בוא רק פרטים אחרונים, תאריך, שעה, מקום. הטורניר הוא בבית ספר דינור, בנווה שאנן, בקליבן 20. הערב יתחיל בשעה 5:30 עם התכנסות כיבוד, ב-6 טקס, שבו תישא דברים גלית אשתו של רם, לאחר מכן טורניר, תחרות שלושות, בסוף הערב חלוקת גביעים, המשפחה ונציגי העירייה יחלקו את הגביעים והמדליות, ואני קורא מפה לכולם להגיע. גם אנחנו נגיע ונבוא לעודד, וגם אל תשכח, 12 נקודות, זה מה שאתה חייב לי במשחק הזה. יוסי כהן, נקסט אורבן, תודה רבה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה, שבת שלום חברים. שבת שלום. אסולין. כן. כמה אתמול דיברנו בערב אחרי שהותקנו על כך שאלירן עטר קיבל וירוס, והוא לא יהיה בסגל, הוא לא, כפי הנראה אמרו, כן? לא, לא ודאי. הוא לא היה היום בזה, לא התאמן גם היום. לא התאמן, ו... כפי הנראה גם מחר לא יהיה בסגל. נכון. בעקבות וירוס פתאום מישהו קיבל. נכון, ועומר ינקלה. ועכשיו יש ברגעים אלו מתקיים בעולמי ימה בחיפה אירוע למנועי יהלום, נכון. האירוע המסורתי השנתי, ואחד המנועים שם שאל את ינקלה, מה קורה עם אלירן עטר? מה הסיפור עם עטר? אז ינקלה שחר עונה לאותו אוהד, עטר קיבל וירוס צהבת. כן. אז זה נראה לי כבר אומר הכל. כשעטר משיב בפומבי, מעול כולם. שחר משיב. שחר משיב. כן. עטר קיבל וירוס, מקף, צהבת. נכון. אז גמרנו, חבר'ה, מה יודעים את זה? אמרנו. חברים, חברים, בעונה שעברה, במטיבת העיתונאים השנתית, לפני העונה שעברה, מה אמרו לנו? מי שלא רוצה להיות במכבי חיפה, שלא יהיה במכבי חיפה?
בטח לא רוצה להיות פה, לא קרה שום דבר. לא שמתי לב, אבל הפלגנו עם הזמנים, אנחנו חייבים לסיים. אלעד אסולין, כתב הספורט של רדיו חיפה, תודה רבה לך ושבת שלום. תודה רבה חברים, שבת שלום. שבת שלום ומבורך. מחר, סמי עופר, החל מהשעה 7:30, הפאנל עם הפרי גיים למשחק של מכבי חיפה נגד קריית שמונה, וגם עדכונים מהמשחק של הפועל חיפה בעכו נגד בני סכנין. תודה רבה לכל הצוות, תודה רבה גם לטל ארוש, לגיא מודעי, לאלעד אסולין, יריב כרמלי, תום וקנין. תודה רבה לך דורון בנדור. חן חן, לא פשוט לשניים להעביר ככה שידור, אבל עשינו את זה יפה. אני דולב נישלי, שמחה לכם שבת שלום, וניפגש מחר, ביי ביי, להתראות. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. יש הורים ש... אוף, די עם החופש הגדול הזה שיגמר כבר, אני לא יכולה יותר! ויש הורים שמגיעים לקניון עזריאלי חיפה שמבין מה שילדים רוצים ומציע להם את מיטב האתר.